חדשות ברשת, צהריים טובים, טוב שבאתם. אנחנו כאן עד השעה 4, תחילה עם העדכונים ואחר כך עם כל הנושאים והסיפורים שעל סדר היום. חקירת אסון מירון, מתקפת הסייבר על הלל יפה, הסערה שעורר חבר הכנסת גדי יברקן, שתקף את שר הבריאות ניצן הורוביץ. נדבר גם על הכאוס בבירות וגם על ההצטיינות הישראלית בתחום התיירות. כל זאת ועוד, אבל כאמור, קודם כל עדכוני החדשות. מרכז המעקב הסורי לזכויות אדם דיווח הבוקר כי בהתקיפה שמיוחסת לישראל אמש בסוריה נהרגו 4 בני אדם. הלל ביטון רוזן, כתבנו לענייני צבא וביטחון, צהריים טובים. צהריים טובים, יונתן. כן, אז אתה עם כל הפרטים האחרונים, מה שניתן לומר על האירוע הזה. אז כן, קודם כל חשוב לציין שהתקיפה הזאת מיוחסת לישראל על ידי כלי תקשורת בסוריה, אף אחד לא לקח על זה אחריות, וכמו כל תקיפה שמתרחשת במזרח התיכון, יש תמיד תחושה שמדובר בישראל, אבל צריך באמת להבין את הסיטואציה. הרבה פעמים גם כוחות מצבאות אחרים מבצעים לתקיפות בכדי לסכל טרור. אז מה שקרה אתמול בלילה, שבאזור חומס בוצע תקיפה, שדה התעופה, T4, שדה תעופה שספג הרבה תקיפות, גם לאחרונה, דובר על תקיפה שנייה בשבוע האחרון. אתמול אנחנו דיווחנו על כך שנחתו בשדה התעופה בין 2 ל-3 מטוסים איראנים שהיה עליהם ציוד, כנראה אמצעי לחימה. ככל הנראה זאת הייתה אחת הסיבות לתקיפה. ועוד משהו שאפשר להגיד, שגם באזור תדמור הותקפו יעדים. ככל הנראה באחד מגלי התקיפות הללו היו נפגעים, ביניהם גם הרוגים. יש כבר מספר אמירות של מיליציות ברחבי המדינה, ארגוני טרור שקוראים לפעילות נקם. משהו שאני יכול לבשר כרגע, יונתן, זה שבימים האחרונים היה עיבוי של ההגנה האווירית ברקע הדברים. זה הנוסח שכרגע מאושר לפרסום. כנראה שיש הבנה שגלי התקיפות הללו הן משהו שיכול גם להוביל לאיזושהי תגובה בהמשך לאיומים. העיבוי התבצע עוד לפני התקיפה המיוחסת, וצריך באמת להיות דרוכים בימים הקרובים לראות לאן העניין הזה מתפתח. כי כבר שמענו כל מיני איומים, גם מגופים אולי קצת פחות חשובים, אבל גם כן שקשורים לאיראן וליתר ארגוני הטרור. כן, וגם צריך לזכור שכל האגף הצפוני הזה שלנו, כך נקרא לו, גם באזור לבנון, אנחנו זוכרים לפני מספר חודשים, מטח של 21 טילים ועוד פעמיים שיגורים של שתי רקטות, אז גם משם יכול להתפתח תמיד איזשהו אירוע טרור. ערוכים, כוחותינו בהחלט ערוכים. טוב, הלל, בואו נעבור אל הזירה המקומית, כי הלילה פיגוע דריסה במחסום קלנדיה, המחבל נוטרל ונעצר, לוחם נפצע קשה באירוע הזה. מה אפשר לומר כרגע? קודם כל בואו נלך מספר חודשים אחורה, אותו מחבל בן 22, תושב קלנדיה, מקליט את עצמו כשברקע עמדה צבאית, פילבוקס. בואו נראה מה הוא אומר. قدام عينك والسلاح اللي معك ما برهبني هو اللي بدك تخني تخني بروح شهيد شعب فلسطين بعشق الشهاده موطني الشباب لن يكل همه ان يستقل او يبي كان אז אותו מחבל, וחשוב להתייחס באמת לפני האירוע, התיעוד הזה פורסם ברשת הטיק טוק. הוא אומר, אני אהיה שהיד. מצהיר על זה שחור, לא שחור לגבי לבן, מעל גלי המדיה. וכאן צריך לשים אצבע ותשומת לב הרבה יותר גדולה בסיכול של הטרור. הרבה פעמים המחבלים עושים את זה, הרבה פעמים אנחנו רואים בכל הפיגועי דריסה, הדקירה האלה, שהמחבלים העלו לרשתות החברתיות אמירות כאלה, ופה באמת צריך להקפיד יותר על הסיכול בכדי למנוע אירועים. מה שקרה אתמול, מחסום קלנדיה, סמוך לשעה 1 בלילה, מגיע אותו מחבל שראינו, מאיץ את רכבו ופוגע בלוחם מג"ב. היה לאותו לוחם כלב שלצערנו נהרג באירוע הזה, הלוחם נפצע קשה, אין סכנה לחייו,
הונה לבית החולים שערי צדק, שם עיצבו את מצבו, וממשיכים להעניק לו טיפול. זה מתחבר בצורה כמעט מדויקת לכל ההיערכות והכוננות המוגברת, וגם ההסלמה, אפשר לקרוא לזה הסלמה, ביהודה ושומרון. אמנם לא היה פיגוע כדוגמת זה בשבוע וחצי האחרונים, אבל אנחנו כל הזמן שומעים על עוד ועוד ניסיונות להוציא פיגועי תופת, מה שהיה בעבר, וברוך השם, כל הזמן מצליחים לסכל אותם, אבל הניסיונות ממשיכים כל העת, ולעצור מפגע שיוצא מביתו עם סכין או עם רכב, ועל דעת עצמו הולך ומבצע פיגוע, קשה לסכל, אבל כמו שראינו והסברנו, כשזה עולה על גלי המדיה, צריך לדעת לבוא ולטפל באירועים הללו, לפני שהם מגיעים לכדי ביצוע. כן, הלל, לצד האירוע הזה, גם אתמול תקיפה של חייל וקצין צהל בבנימין על ידי מתיישב. נכון, תושב הדעד, תקיפה חמורה מאוד שהתבצעה כאשר הוא מתיז לעברם גז פלפל, ולמעשה הם נפגעו באורח קל, פגיעה משמעותית וחמורה מאוד. וגם הרמטכ"ל הוציא הודעת גינוי, כמו גם פוליטיקאים נוספים, על העניין הזה. אבל אני רוצה להזכיר שאתמול היה עוד אירוע שערבים תקפו חיילים, ועל זה לא שמענו איזושהי הודעת גינוי. ואת הדברים הללו אסור לקחת כמובן מאליו. זה שערבים תוקפים יהודים וערבים תוקפים את כוחותינו, זה לא לגיטימי, בדיוק באותה מידה כפי שיהודים תוקפים ערבים, וכל מי שתוקף את כוחותינו צריך באמת להתקל בחומה, חומת אש, וצריך לגנות אותו מכל וכל. אסור לקבל תקיפה של ערבים כלפי כוחותינו כדבר שבשגרה. כן, טוב, עלל, עוד עניין אחרון איתך. המשטרה הצבאית החוקרת החלה פתחה בחקירה של נסיבות מותו של הבבא דרסך, טירון גולני, שנפל, קפץ אל מותו מרכב נוסע. נכון, נכון. דיברנו על האירוע הזה, ונזכיר שוב, מתנהלת חקירה, גם של המשטרה הצבאית, כמו שאמרת, וגם של משטרת ישראל, הנהגת שהסיעה אותו בעת שקפץ אל מותו מהרכב, טוענת שהוא קיבל מספר שיחות שערערו אותו מאוד, ממש שניות לפני שהוא קפץ, וצריך באמת להמתין כדי שהתמונה המלאה תתברר, טרם אנחנו נסיק מסקנות מה הוביל אותו ולמה. גם משפחתו מבקשת את הדבר הזה, דובר באירוע טרגי מאוד. כן, וכמובן אתה תמשיך להתקן אותנו בכל ההתפתחויות שיהיו. הלל ביטון רוזן, כתבנו לענייני צבא וביטחון, תודה רבה. תודה. לענייני הקורונה, הגל הרביעי ממשיך בדעיכה, נתוני הקורונה מתייצבים על מספרים נמוכים יחסית, לעומת זאת מספר המתחסנים היומי גם נשאר נמוך. נתי לנגרמן, כתב הבריאות שלנו, צהריים טובים. צהריים טובים. אז אתה עם המספרים האחרונים. בהחלט, אתמול אנחנו מדברים על קצת למעלה מ-1,700 מאומתים, מספר דומה לשלשום, באמת המשך של מגמת ההתייצבות. גם אחוז הבדיקות החיוביות נשאר דומה, 1.7%. מספר החולים קשה ממשיך לרדת, קצת למעלה מ-400, ובעצם התחלואה הקשה יורדת. בין השאר עקב הטיפול בתרופה רג'נרון, שדיווחנו עליה גם כאן לפני מספר ימים ושבועות. בסופו של דבר, כשאורזים את כל הנתונים האלו לכדי תמונה אחת, אנחנו רואים שהתמונה הזו דומה להם קודמים, ובעצם היא מבשרת על התייצבות וירידה בנתוני התחלואה, ואולי לקראת סיומו של הגל. ועדיין מספר המתחסנים נותר נמוך, לא מצליחים לעודד אנשים לבוא ולהתחסן במספרים גבוהים. אתמול 17,000 ישראלים בלבד התחסנו במנת הבוסטר, שלשום מספר זהה, גם מתחילת השבוע ראינו בראשון 20,000, בשני קצת פחות. אנחנו רואים שהמספר הזה לא ממריא, משרד הבריאות קיוו לראות לפחות 50,000 מבוסטרים, הם לשון בוסטר יומיים, פשוט זה לא קורה. אחת מהסיבות שבעצם מסבירות את המצב הזה, זה שאנחנו לא רואים איזשהו קמפיין. האזרח הישראלי ביומיום שלו, כשהוא מסתובב, משוטט במדיה, פשוט לא פוגש את הנושא הזה של התחסנות. במשרד הבריאות אומרים שעדיין לא צבעו להם תקציב לצורך קמפיין שכזה, ומודעים לבעיה הזו, ומנסים לפתור אותה בדרכים יצירתיות אחרות, כמו הבאת חיסונים לבתים, שזה משהו שראינו בתחילת 2021 ועבד, ובאמצעים נוספים. כן, וברקע הירידה בנתוני התחלואה, גם בממשלה ובמשרד הבריאות שוקלים עכשיו הקלות נוספות. בהחלט, שוקלים הקלות נוספות, ראינו גם את ההקלות במסעדות שאושרו אתמול, אנחנו מדברים גם על הקלות בתחום החדרי כושר, ובעצם רוצים לקחת את כל פעילויות הפנאי הרלוונטיות, ולהבין איפה אפשר להקל לאור נתוני התחלואה הנמוכים. חשוב להגיד, המלצת משרד הבריאות בעניין הזה
היא חד משמעית. מבקשים לפחות עד תחילת שבוע הבא להמתין ולראות מהם מתונת תחלואה, ובעצם לקיים איזשהו דיון הערכת מצב משולב, שישלב בתחילת שבוע הבא גם את פיילוט הכיתה הירוקה, ששמענו עליו המון, וגם את ההקלות הנוספות. בשורה אחרת שאפשר כבר לבשר, לא חושב שהיא תפתיע את מי מצופנו, זה שבכל הקשור לעטיית מסכות, החובה הזו לא תוסר לפחות עד לסוף החורף הקרוב. אנחנו יודעים שזה נובע בין השאר מחשש מגל חמישי, אבל לצד זאת אנחנו יודעים שהמסכות גם יעזרו במניעת התפרצויות של תחלואת חורף כן, נוספת. לפחות אבל לא צריך ללכת גם ברחוב. בהחלט, כרגע מדברים על מקומות סגורים בלבד, וברחוב אנחנו יודעים שהמצב כבר אחר. טוב, נתי, בסין מתחילים, כבר התחילו לחקור את נסיבות התפרצות הקורונה, אז לפני שנה וחצי, שנתיים. יש סיכוי שנגיע לחקר האמת בסופו של דבר? נשמע, זו שאלה מורכבת, כי בסופו של דבר בסין אכן הודיעו שהם מתחילים, ממשיכים, יותר נכון, לחקור את התפרצות הקורונה במדינה אי שם בסוף שנת 2019. הם הודיעו שהם הולכים לקחת דגימות דם של המאומתים הראשונים, ובעצם לחקור אותם, הודיעו את זה מתוך איזושהי מטרה להוכיח שהנגיף התפתח בצורה טבעית ולא הוא עבר בכוונת מכוון, אבל למרות ההודעה הזו שחשוב להגיד, זו לא הפעם הראשונה שבה היא נשמעת, שמענו אותה גם בתחילת השנה, בא ארגון הבריאות העולמי ואומר, סין שומרת על חקירה בגבולותיה ולא מאפשרת לאף גורם בינלאומי לבוא ולפקח או להתערב בחקירה הזו, ולכן לצערנו לא ניתן לסמוך על החקירה הזו. בנוסף, אומרים בארגון הבריאות העולמי שסין כבר דחתה מספר הצעות של הארגון לחקירה משולבת, האחרונה מביניהן ביולי השנה, ובעצם השאלה המרכזית שאנחנו שומעים גם עם מכוני מחקר אמריקנים וגם עם ארגון הבריאות העולמי, היא בעצם מה מקור הנגיף, האם הוא באמת עבר בצורה טבעית, או שאולי זו בדיקת מעבדה כזו אחרת שדלפה, שאלה שהיא קצת קונספירטיבית, אבל בכל זאת היא נשאלת, נחכה לתוצאות הבדיקה. כן. טוב, נתי, נסתה קצת מענייני הקורונה. לעוד הודעה מפתיעה של מנהל המזון והתרופות האמריקני, שבמשך תקופה ארוכה מאוד התנגד לשיווק ומחירה של סיגריות אלקטרוניות. לא ידעו להגיד האם הן מזיקות יותר או פחות מסיגריות רגילות. ועכשיו הם מאשרים שככל הנראה מזיקות פחות מסיגריות רגילות ומאשרים את המחירה והשיווק שלהם. בהחלט, ה-FDA אישר ממכר של סיגריות אלקטרוניות מסוג ווס של חברת RJ ריינולדס, סוג ספציפי, ובעצם השיקול המרכזי שעמד בבסיס ההחלטה, הם בעצם אומרים היתרונות של מעבר של מעשנים מסיגריות טבק רגילות למעבר לסיגריות אלקטרוניות, היתרון הזה גדול מהחסרונות הבריאותיים שבעישון סיגריות שכאלו. חשוב להגיד, זו הפעם הראשונה שה-FDA מאשר סיגריות אלקטרוניות, והוא כבר מתעסק בנושא הזה למעלה מ-10 שנים. עכשיו חשוב להגיד, יש שני נתונים אולי מדהיגים, למרות שבינתיים האישור הזה נשאר בגבולות ארצות הברית בלבד. הראשון זה שממחקר שערכה האוניברסיטה העברית, 70% מהסיגרות האלו נמכרות ליד בתי ספר ומוסדות חינוך, כך שיש כאן ממש איזושהי כוונה לשווק אותם לבני נוער מתוך כוונה שהם יעשנו את הסיגרות האלו. לא מפתיע. לא מפתיע, אבל מדאיג. והדבר השני זה שבנייר עמדה שפרסמה האגודה למלחמה בסרטן, בסוג הסיגרות הספציפי הזה, ישנה סכנה לביצוע של למעלה מ-1,000 שינויים גנטיים במבנה חלל הפה, כתוצאה מרעלנים המצויים בסיגריה הזו, שבנוסף יש עדויות מסוימות על פגיעה ב-DNA ועל פגיעה בתפקוד הריאות לטווח קצר, כך שברור שה-FDA מודע על שיקולים האלה, אבל בסופו של דבר הוא בחר להעדיף את המחשבה שמכורים או מעשנים של סיגריות טבק יעברו לסיגריות האלקטרוניות, מתוך כוונה שהנזק בעישון שלהן פחות. טוב, מעניין, בטח יש ביקורת על הענייניות של השיקולים האלה. בהחלט. נתי לנגרמן, כתב הבריאות שלנו, תודה רבה על העדכונים האלה. תוך שעות, שני מטעני חבלה התפוצצו ברחביהם של עבריינים באשדוד ובאור עקיבא, גם באוספיה, פיצוץ נוסף שנסיבותיו נחקרות. עם הפרטים על האירועים האלה נמצא כתבנו אריאל עידן, צהריים טובים. שלום ירתן, צהריים טובים. באמת שלושה מטעני חבלה התפוצצו ביממה אחת. המטען הראשון התפוצץ באור עקיבא במהלך הלילה, המטען השני הבוקר באשדוד במרכז העיר, והמטען השלישי ממש לפני שעה קלה באוספיה שבצפון הארץ. אנחנו מדברים על שלושה מטענים שכרגע שלושת המטענים הללו התפוצצו ולא נפגעים באירועים הללו. המשטרה חוקרת את הנסיבות. אנחנו כן יכולים לומר שהמטען באשדוד זה חלק של
סכסוכי משפחות פשע באזור, אבל חשוב להדגיש שלא מדובר בכנופיות הגדולות שאנחנו מדברים עליהן, כמו שלום דמרני והחברים שלהם, אלא בעיקר בסביכים של אותם כנופיות פשע שעזבו אותם ומנסות לקום עכשיו בימים האלו ולהשתלט על השטח. אלו האירועים והמותרים כרגע לדבר עליהם. כמובן שיש פרטים נוספים שנמצאים תחת צו איסור פרסום בחקירת משטרה, ואנחנו כמובן נעדכן אותם בהמשך. כן, שלושה אירועים כך לאור יום. אריאל עידן כתבנו, תודה רבה על העדכונים האלה. תודה, צהריים טובים. אנחנו נעבור עכשיו לעניין הבא שלנו. שריפות ענק שמשתוללות בדרום קליפורניה כילו עד כה יותר מ-62 קילומטרים רבועים של חורש. מאות לוחמי אש הצליחו להשתלט רק על 5% מהלהבות, כשהאתגר המרכזי שעומד בפניהם הוא שינוי בכיוון הרוח. מוריאל מקסימוב, כתבת תחום החוץ, צהריים טובים, אנחנו עם העדכון שלך מהשריפה. שוללות באזור חוף הררי של דרום מדינת קליפורניה בארצות הברית בימים האחרונים, וכילו עד כה יותר מ-62 קילומטרים רבועים של חורש ברכס הערים סנטה אינז מערבית לסנטה ברברה. נכון להלילה כ-1,300 לוחמי אש הצליחו להשתלט רק על כ-5% מהלהבות. וכמו שציינת, שינוי כיוון הרוח מציב אתגר נוסף בפני כוחות כיבוי האש המקומיים, שנעזרים במטוסים שכידוע הופכים ליעילים הרבה פחות במצבים של רוחות חזקות. האש פרצה ביום שני ליד מאגר אליסל, והרוחות הניעו את הלהבות דרומית אל עבר רכס הערים. צריך להגיד שעל אף שהאזור הזה של קליפורניה לא מאוכלס בצפיפות, האש מאיימת כעת על כ-100 בתים, חוות ומבנים אחרים, וכביש ראשי נחסם לתנועה בימים האחרונים. אחת החוות שעומדת בפני סכנת כליה הייתה של נשיא ארצות הברית לשעבר רונלד רייגן, ואף קונתה בתקופת נשיאותו הבית הלבן המערבי. קליפורניה ידעה השנה שריפות רבות שקילו יותר מ-10,000 קילומטרים רבועים של חורש. מאז תחילת השנה עלו באש למעלה מ-3,600 בתים ומבנים נוספים בשטחי שריפות היער במדינה. ומומחים מסבירים כי הבצורת הקשה שמכה במערב ארצות הברית, כמו גם משבר האקלים ומזג האוויר היבש, הופכות את השריפות בקליפורניה לגדולות, שכיחות וקטלניות הרבה יותר, והמצב עוד צפוי להחריף בשנים הבאות. מוריאל מקסימוב, כתבת תחום החוץ, תודה רבה. בשבוע הבא יצוינו 4 שנים למהפכת מיטו שהביאה לשינויים משמעותיים בשיח סביב אלימות מינית בעולם, וגם כאן בישראל כמובן. למרות זאת, השנה נרשם שיא במספר תיקי עבירות המין בארץ, והטיפול של מערכות החוק והמשפט בישראל רחוק מלהשביע רצון. ריבה רפפורט, כתבת הרווחה שלנו, צהריים טובים. צהריים טובים, יונתן. אכן, כבר כמעט 4 שנים שאנחנו מתקדמים בעולם כולו עם קמפיין המיטו, עם המודעות הגבוהה להטרדות המיניות, ועדיין, כמו שאמרת, בישראל לא אוכפים ולא נותנים משמעות מספיק חזקה על הדבר הזה. הפניות לא מטופלות בצורה טובה. אני רוצה שנייה אחת לתת לך כמה נתונים. אין מבחינת החוק, המשפט, מבחינת המשטרה ומבחינת מרכזי הסיוע. מבחינת המשטרה, ברגע שאנחנו מסתכלים על אחוז הפניות, אנחנו רואים אחוז של רק 10% בשנים האחרונות מבין הפונות שרוצות בסוף להגיע למשטרה. פונות שמדווחות במרכזי סיוע על תקיפות מיניות, בסופו של דבר אחוז מאוד קטן מהן מגיעות למשטרה ופותחות תיק. אם נדבר שנייה אחת על מערכת המשפט, 84% מהתיקים נסגרים, 70% מהתיקים נסגרים מחוסר ראיות. ואם אנחנו נסתכל על ההיבט של הטיפול הנפשי, יש השבוע דוח שהתפרסם בכנסת ממרכזי הסיוע לנפגעים נפשיים, שמדברים, הדוח שמדבר בעצם על הנגישות בעצם לנפגע שפונה, והדוח הזה מראה כי באמת יש מחסור חמור מאוד בטיפול. אנשים מחכים בממוצע 18 חודשים בשביל לקבלת טיפול. 20% מהפניות של האנשים למרכזי סיוע בסופו של דבר מתבטאת בעצירה מוחלטת ובחידלון לאחור, מאחר והם פשוט מזמן ההמתנה הארוך לא מקבלים סיוע ופשוט נכנעים ועוזבים את העניין. ויש לנו גם
נתון שמדבר על כך ש-27% מדווחים על כך שהם חיכו שנה, למרות שהם הודיעו למרכזי סיוע שמדובר בעניין מאוד מאוד חשוב ודחוף, באירוע טרגי ומיני שהם בעצם נפגעו ממנו, ולמרות זאת הם לא קיבלו את הטיפול הנפשי הנחוץ. אלו נתונים באמת מדהימים, אנחנו מאוד מודעים למצב, אלו שנים שיש הרבה יותר מעורבות ברשתות, השיח הרבה יותר עולה לסדר היום, והנה רק בשבועות האחרונים אנחנו כבר רואים שני מקרים מאוד מאוד טרגיים, גם של ליטליה אל מלניק שהייתה נפגעת נפשית, שלא מספיק הסתכלו בזכוכית מגדלת על הסיפור שלה, לא מספיק בחנו את המצב שהיא הייתה בו, שאפשר אולי קצת לקשר אותו לאיזושהי לאיזשהו מצב של נפגעת מינית, ומקרים נוספים שכל הזמן עולים על הפרק של הטרדות מיניות, עם המגרסה שקרתה לפני כמה ימים. הנה אנחנו כן. נמצאים עכשיו בימים מודרניים וחדשים, ועדיין בממשלה, בכנסת, במערכת המשפט, במשטרה, לא מתייחסים בכובד ראש לעניין הזה, לא מקצים את המשאבים הנדרשים, ובאמת אנשים כאלה נופלים בין הכיסאות ומעדיפים כבר לא לפנות. נקווה כמובן, ככל שהשיח יתגבר פחות נשמע על אירועים כאלה, בינתיים הדרך עוד ארוכה. מריבה רפפורט, כתבתנו לענייני רווחה. תודה רבה. תודה לך. טוב, במעבר אחד לענייני הספורט, שבוע מעניין לכדורגלן רן זהבי, אחרי שהפך לגדול הכובשים של נבחרת ישראל. אתמול נחשף השכר שלו בקבוצתו ההולנדית איינדובן. אתה ישלב, כתב הספורט שלנו, צהריים טובים. תן לנו את המספרים. צהריים טובים יונתן, אז בהחלט פיפה מפרסמת את המספרים גם של ערן זיאבי וגם של עוד כמה שחקנים, זה מתפרסם בתקשורת ההולנדית, ושם מפורסם שערן זיאבי מרוויח כ-6 מיליון יורו באיינדובן, זה בחוזה לשנתיים שאותו התחיל בעונה שעברה, 4 מיליון זה על מענק החתימה ועוד 2 מיליון שכר, מיליון לעונה שעברה ומיליון יורו לעונה הזאת. בהולנד מגיבים בהפתעה על הסכומים האלה, כי הם נחשבים סכומים גבוהים בליגה ההולנדית, אבל צריך להגיד, ערן זהבי אחד מהשחקנים המובילים בקבוצה, שנחשבת גם היא לאחת המובילות במדינה. טוב, כל הכבוד על המשכורת הזאת. בוא נעבור ל-NBA, אחרי שקבוצת הברוקלין נטס הודיעה שכוכבה קיירי ארווינג לא השתתף באימונים כיוון שלא התחסן, הכוכב מדבר לראשונה בשידור לייב באינסטגרם. איך הוא מסביר את הסיטואציה הזאת? כן, אז קודם כל, אתמול הוא הפעיל שידור לייב באינסטגרם, אני לא יודע מה איתך, אבל כשאני מפעיל שידור לייב באינסטגרם, יש לי אולי 5 צופים, אצלו בסי הוא הגיע ל-100,000, אבל נשים את זה רגע בצד, נתייחס לתוכן של הדברים, אז הוא בעצם אומר שהוא לא נגד חיסונים באופן כללי, שהוא עצמו לא מרגיש מוכן לחיסון, ולכן הוא לא מוכן להתחסן, הוא גם אומר שהוא מודע להשלכות של העניין הזה, הוא צפוי להפסיד כ-15 מיליון דולר בעונה הקרובה, אם הוא באמת לא יתחסן ולא יוכל לשחק, והוא גם מפריך את השמועות, את הדיווחים שעלו בארצות הברית שאולי הוא מתכוון לפרוש. הוא אומר, אני לא מתכוון לפרוש, אני מתכוון להמשיך לשחק, אבל יהיה מעניין לעקוב ולראות האם תיפטר סגת החיסונים, האם הוא יתחסן או שהליגה היא זו שתוותר. אתה ישלב, כתב הספורט שלנו, אתה תמשיך לעקוב ולעדכן גם בעניין הזה. תודה רבה. עכשיו לתחזית מזג האוויר. מזג האוויר היום מוסיף להיות חם יחסית. בשעות הקרובות ינשבו רוחות צפוניות ערות לאורך מישור החוף. הלילה יהיה בהיר במעונן חלקית. בסוף השבוע תורגש התחממות. בשבוע הבא תרדנה הטמפרטורות בהדרגה כבר מיום שני עם סיכוי לגשם מקומי. עד כאן עדכוני החדשות. הפסקה על פרסומות קצרה ומתחילים. חדשות ברשת, חזרנו, ואיתנו יועץ התקשורת, יהודה איזיקוביץ. שלום יהודה. שלום, שלום ינותן. תודה רבה שבאת לכאן, לאולפננו הצנוע בירושלים. בשמחה. יהודה, תשמע, אני רוצה שנפתח בנושא שנמצא היום גבוה בסדר היום. ועדת החקירה הממלכתית בנושא אסון מירון ממשיכה בשלב העדויות. היום עלה להעיד בפני ועדת החקירה ראש אגף המבצעים לשעבר במשטרה, אמנון אלקלעי. הוא הגיש את התפטרותו עוד טרם
טרם האסון לא היה מרוצה מאופן קבלת ההחלטות במשטרה לדבריו. הוא המליץ לדלל את הקהל במירון באמצעות תקנות הקורונה, והאשים את המפכ"ל בכך שהוא לא קיבל את העמדה שלו. המפכ"ל אמר לפי הגרסה של אלקלאי שהאירוע במירון התקיים ללא הגבלות קהל, או שהוא לא התקיים בכלל. כזכור, 45 מתפללים מתו באסון הזה. יום אחרי האסון אלקלה ייפטר, למרות שהוא היה זה שהתריע. כן, סיפור טרגי. בוא נדבר קצת על, אתה יודע מה, מה שדיברנו עכשיו על אלקלה. לדעתך, אם הוא היה זה שהתריע על האסון הזה, למרות שאני בטוח שהיו רבים במשטרה שגם כן התריעו לאורך השנים, הוא היה צריך להיפטר, כי ראינו הרבה מאוד בכירים יותר ממנו, שנשארו בתפקיד שלהם. קודם כל, גופו של עניין, החקירה הזאת, הוועדה הזאת שמנהלת החקירה, היא ללא ספק עושה את עבודתה נאמנה, היא מקבלת גיבוי מלא גם בעיתונות החרדית, אפשר לראות, ומפמפמים את הנושא הזה שוב ושוב. לא רוצים שהעניין הזה ירד מעל הפרק, אם היה בהתחלה תחושה שאולי ינסו למסמס את הדבר הזה, זה כנראה לא הולך לקרות. כן, כי יש ימים ושבועות, בעיקר כשוועדת החקירה לא מתכנסת, שזה פחות נמצא על סדר היום התקשורתי. באופן טבעי, כי זה פשוט לא נמצא בחדשות, אבל ברגע שזה חוזר, זה חוזר ביג טיים, מה שנקרא, ואנחנו רואים גם בתקשורת החרדית עניין גדול בנושא הזה. יש רצון גדול לראות בסופו של דבר שזה דבר זה מתכנס להחלטות שישנו את המצב בשטח. עכשיו, במקרה הספציפי על זה, על מה שקרה פה עם אלקלאי, יש פה בעצם פעם ראשונה שאני שומע שינוי מזה שאני לא אחראי לדבר הזה, כמו ששמענו כמעט אצל כולם עד עכשיו, יש עם כל מיני אחרים, אני לא ידעתי, לא ראיתי, כל מיני שמות, פעם ראשונה שאני שומע מישהו שאומר, אדוני, אני ידעתי שזה הולך לקרות, וראיתי את מה שקורה, התרעת בפני מה שקורה, ובסוף גם התפטרתי כי לא קיבלו את מה שאני קורא. זו בשורה, זה כיוון שמתחיל קצת לפתוח את העיניים על מה שקרה שם. נקווה שהדבר הזה בסופו של דבר באמת יתכנס איזושהי החלטה שתשנה את הדברים שפעם בא דבר כזה יקרה שוב. הרי אי אפשר להאמין באמת שבמשטרה לא ידעו לאורך כל השנים האלה, וגם אולי מההנהלה של האירוע, שיש שם הרבה מאוד בעיות בטיחותיות. כלומר, ההתעלמות שהייתה עד עכשיו, או כל אי-לקיחת אחריות, או אי-לקיחת אשמה, הן די מגוחכות בסופו של דבר. אין ספק. תראה, מצד אחד, מצד שאני אגיד, הוא משהו במרוץ של השנים, שהוכיח שלמרות כל מה שלא היה נראה 100%, איכשהו הדברים עברו בשקט ולא היו אירועים מיוחדים לאורך עשרות שנים, כן. נתן תחושה שאיכשהו הדברים שם בסדר. אז היה פה, תשמע, יש פה חלק מהעניין של הסמוך הישראלי, שגם הגיע ידי ביטוי, ולא בהקשר דווקא הישראלי, גם ספציפי חרדי, שאמרו, איכשהו הדברים מתגלגלים, אז בואו נמשיך את זה הלאה. באמת, תראה, זה כל כך מצער, כל כך כואב, שצריך להגיע לרגע כל כך דרמטי. ועם אסון כל כך גדול, כדי להגיד, היי חבר'ה, הדברים לא אמורים להתמשך ככה. אגב, הציפייה היא שזה לא יסתיים רק במירון, אלא בכל התפיסה של נושא של פתיחות, גם מגזר חרדי, הוא בכלל לקחת דברים בצורה הרבה יותר רצינית ומקצועית, ולהתנהל בצורה יותר נכונה. זו הכוונה, והלוואי וזה יש שם מה שיקרה בעקבות הוועדה הזאת והחקירה. הזכרת קודם את היחס של כלי התקשורת החרדיים לכל הפרשה של מירון. אתה רואה סיקור שונה אולי בעיתונות החרדית להתנהלות של ועדת החקירה, מאשר בעיתונות הכללית? באופן טבעי, ככל שהאסון הזה הוא יותר נוגע למגזר חרדי, בסופו של דבר כמעט כל ההרוגים שם היו, נספים היו מהמגזר החרדי, הדבר הזה קרוב יותר לליבם של הקוראים גם, ולכן אין כמעט אדם שלא הכיר מישהו שנהרג שם. לכן באופן טבעי העניין הוא הרבה יותר גדול בציבור חרדי. אבל אני מדבר בעיקר על הגיבוי, והנושא שלא ירד מסדר היום, שלא ייתנו להפוך לאיזשהו נושא סתמי כזה, כאן אני רואה ממש בתקשורת החרדית כולה, בעיקר בעיתון אולי המשפחה ששם ראיתי את הנושא הזה שוב ושוב, רצון אז שהדבר הזה פשוט לא ירד מסדר היום, ואני מאמין שזה משפיע, אני בטוח שזה משפיע. יש איזושהי אווירה גם שהנושא הזה הוא נושא פוליטי, כזכור, אז כשהיה את הדיונים סביב הקמת ועדת חקירה, הייתה השיח, האם זאת תהיה ועדת חקירה ממלכתית, ועדת חקירה אחרת, גם היינו עוד בממשלה קודמת עם שרים קודמים. היום אבל אולי כבר אין אווירה שהנושא הזה פוליטי. אני חושב שמאז שילובו של ראש העיר לשעבר של בני ברק כחבר בוועדה, אני חושב שזה שינה את כל הגישה. מרגישים שיש שם מישהו משלנו כביכול שנותן את הטון, והדבר הזה הוא ללא ספק מרגיע את הרוחות, מתוך תקווה שהדבר הזה יתכנס. אנחנו גם שומעים בנציגים של חסידות תולדות אהרון,
שעומדים שם ומביאים את עצמם ב-100% ועונים כל השאלות בצורה מאוד, אתה רואה שיתוף פעולה מאוד רציני, גם של הגורמים שבאמת ובתמים רוצים להגיע לאיזושהי מסקנה שתמנע עשרונות כאלה בעתיד. אני די אופטימי לגבי גם היחס של החרדים לסיפור הזה, הוא בשונה מאוד מאיפה זה התחיל, וגם למסקנות שזה יוביל בסופו של דבר. אתה מאמין שימצאו אשמים, או שזה לא חשוב בכלל למצוא אשמים, אלא להסיק מסקנות קדימה? תראה, ההרוגים נהרגו, והאסון כבר קרה. כל מה שאנחנו יכולים לעשות היום זה למנוע את האסונות הבאים. אם כתוצאה מהוועדה הזאת, לפחות יהיו תקנות חדשות, התנהלות אחרת, והיה זה שכרנו. מי שישם או לא ישם, זה פחות רלוונטי. בכל זאת, אבל אתה יודע, אנשים שילמו בחייהם, למשפחות אין איזשהו רצון, אתה יודע, לצדק, כלומר שמי שאפשר את האירוע הזה כפי שהוא יישא באחריות? צריך לשאול את המשפחות, תראה, זה, אני לא רוצה לומר כלום, זה, חלילה לא אומר שזה תחושות נקם, הרגו לי את הבן משפחה, אני רוצה שמי שעשה את זה יקבל את העונש, אני לא יודע ואני לא רוצה להיכנס לתוך תחושותיהם של המשפחות, אבל אין ספק שהמטרה שלנו הציבורית הרחבה היא שיהיו בסופו של תקנות קבועות מסודרות שימנעו מאירועים כאלה לקרות שוב, זה אני חושב השאיפה של כלל הציבור, וזה באמת זה למקום שצריך לחתור אליו, אני מקווה שהם יגיעו באמת לתוצאות כאלה ולא נראו דברים כאלה עוד יותר. טוב, אולי עוד נמשיך לעסוק בוועדת החקירה של מירון בהמשך, אבל אני רוצה עכשיו שנעבור לנושא אחר שנמצא במרכז סדר היום התקשורתי. מתקפת הסייבר על המרכז הרפואי ליל יפה בחדרה עדיין נמשכת. במסגרת המתקפה, מתקפת כופר על בית החולים, האקרים דורשים תשלום בתמורה לשחרור המחשבים שנפרצו. בבית החולים ממשיכים לטפל במאושפזים ובפציינטים שמגיעים למרות הקושי. איתנו דוקטור אמנון בן משה, סגן מנהל בית החולים הלל יפה. צהריים טובים אדוני. צהריים טובים. אם תוכל אולי לתת לנו איזושהי תמונת מצב, עדכון מה קורה אצלכם כרגע. למעשה אנחנו נמצאים באותו מצב שהיינו בו אתמול בבוקר, ברגע שזיהינו חדירה למערכות המחשוב של בית החולים, ניתקנו את המערכות המחשוב מהעולם החיצון, ונכון לעכשיו אנחנו עובדים עם מערכות מחשוב חילופיות ובעבודה ידנית. אז מה אתם כן מבצעים עכשיו מבחינה רפואית ומה לא? כלומר אני מניח שניתוחים לא דחופים אתם לא מבצעים לצורך העניין. מה שלא דחוף ואפשר לדחות, המלצנו לדחות. כל פעילות אחרת מתבצעת באופן שוטף בבית החולים ללא כל מגבלות, כולל ניתוחים, כולל בדיקות במכון הדימות, היינו במכון הרנטגן, צינטורים וכל מה שקשור בזה. יש חולים שאפשר להגיד שהם נמצאים בסכנת חיים בגלל אותה מתקפה? ממש לא. כלל המכשור הרפואי עובד, הוא תקין, הוא לא נפגע, הוא לא היה חלק מפגיעת הסייבר. הפניתם אולי חלק מהחולים בבית החולים, חלק מהמאושפזים לבתי החולים אחרים בגלל הסיטואציה שנקלעתם אליה? אנחנו לא הפנינו מבית החולים שלנו לבתי חולים אחרים. יחד עם זאת, פעילות שהיא לא הייתה דחופה בעינינו, נמנענו מלבצע, ויכול להיות שחלק מהציבור הלך לבתי חולים אחרים. אוקיי. דוקטור בן משה, אם תוכל אולי לפרט עד כמה שאפשר, עד כמה שבטוח לומר, מה המידע שנחטף לכם? זה הגיע רק למערכות מנהלתיות, או גם למשל למערכות כמו הסיטי למשל? לא, זה פגע בשרתי בית החולים. אבל מכשיר ה-CT שלנו הוא לא נפגע. יחד עם זאת, ההיסטוריה כרגע היא מודממת, ואנחנו מטפלים רק בפעילות השוטפת. איך הצוות מצליח? ראינו תמונות של צוות בית החולים מתנהל עם תיקיות, עם כרטיסיות. איך מצליחים להסתדר בלי המחשבים? כי כבר התקופה היא שאנחנו מתנהלים רק בעזרת דפים, אנחנו כבר לא נמצאים שם. הכל במחשבים היום למעשה. בהחלט, כרגע זו עבודה מאתגרת. והמשימה הראשונה שהייתה מבחינתנו חשובה היא לאסוף את הצוות הרפואי למידע, לתיק הרפואי של החולים המאושפזים, וזאת עשינו באמצעות החיבור במחשבים ניידים למערכת המידע הארצית, שם נמצא המידע הרפואי של החולים, כך שהרופאים יוכלו לדעת מה ההיסטוריה הרפואית של החולה, איזה תרופות הוא משתמש וכדומה.
דוקטור אמנון בן משה, רציתי לשאול אותך, האם היה לכם איזשהו מידע מוקדם לקראת האירוע הזה? האם היה לך חששות שהדברים כאלה עלולים לקרות? חששות תמיד יש לנו, מידע מוקדם לא היה, וחששות תמיד יש, ולכן אנחנו פועלים במהלך כל השנה בתחום הגנת הסייבר, כולל מבדקי איזו של מכון התקנים שמתבצעים פה אחת לשנה על מנת לוודא שבית החולים עומד בתקנים הנדרשים. הביקורת האחרונה שנעשתה הייתה ב-19 ליולי, וקיבלנו הערכות מאוד מאוד גבוהות על הפעילות שלנו, כך שאנחנו הרגשנו די בטוחים עד האירוע של אתמול. דע שבכל זאת צריכו לפרוץ לכם לשרתים. מה זה אומר להבא? זה אומר כנראה שכולנו צריכים להיות יותר זהירים, כי זו מלחמה של הגנה והתקפה, הגנה והתקפה, כנראה ללא מעצורים. תגיד, אתם שוקלים אולי פשוט לשלם להאקרים בסופו של דבר כדי שישחררו את המחשבים? כל ההתנהלות מול האקרים היא לא נמצאת בתחום האחריות של בית החולים, זה ברמה מעלינו, וכל שהוחלט שם יתבצע. אתם מקבלים סיוע מהמדינה, ממשרד הבריאות, ממערך הסייבר הלאומי כדי להתמודד עם המתקפה הזאת? ודאי, משרד הבריאות, מערך הסייבר הלאומי, גופים לאומיים נוספים, גופים פרטיים. ישנה פה קבוצה מאוד מאוד גדולה שעוסקת בנושא הזה כבר מאתמול בבוקר, והיא פעילה בכל השעות. דוקטור אמנון בן משה, המנהל האדמיניסטרטיבי של בית החולים הלל יפה בחדרה, סגן מנהל בית החולים, תודה רבה לך על השיחה הזאת. מנהל אדמיניסטרטיבי, מקווים שתעברו את זה במהרה. תודה. תודה רבה לכם. טוב, זה די מפתיע שאירוע כזה לא קרה קודם לכן, אולי קרה, אבל בקנה מידה קטן יותר. אולי אני כבר לא זוכר, אבל... אז ככה, שאני, עד כמה שאני יודע, האירועים האלה הם לא חדשים, ודרישות כופר היו כבר, והם בסכומים אדירים. כן, אבל נגיד חברות ביטוח כמו שירביט, למשל, אבל... עברה חוויה מאוד לא פשוטה, אבל היא לא החברה היחידה. מסתבר שלא מעט חברות עברו סוג של דרישות כופר כאלה, שימו בשקט והעבירו את זה הלאה. כלומר, היה להם אינטרס לתת לדבר הזה לא להגיע לחדשות, על מנת שלא יפגע להם לא בערך של המניה או מסיבות אחרות, אבל צריך לדעת, הדבר הזה קורה כל הזמן, ומישהו פה צריך לעשות סדר. זו תופעה שתלך ותגדל. אבל אתה יודע, מה זה לעשות סדר? יש האקרים שיודעים את העבודה שלהם, וכל פעם, אתה יודע, תמיד יש את המרוץ הזה בין השוטר לגנב. כן. אבל זהו, אנחנו נכנסים עמוק כמו כתוך המרוץ הזה, כי כאן אנחנו לא מדברים פה רק על גניבה של רכוש או כופר, אנחנו מדברים פה על סכנת חיים אמיתית, אנחנו מדברים פה גם על פיגועים חבלניים שיכולים לעשות על ידי גורמים עוינים לישראל. אי אפשר לדעת לאן זה יכול להגיע ובאיזה מעמדים זה עלול להגיע. כאן יש פה באמת נורה אדומה שנדלקה בעוצמה חזקה, שצריכה להצרה בפנינו. אנחנו נמצאים בתקופה חדשה, עידן חדש, וכל המערכות צריכים לעבודות אחרת. אני מאוד מקווה שהגופים המונים... כן, לא רק בתי חולים יכולים לפגוע במערכות מים, מערכות חשמל, אבל הנה, אנחנו רואים במקרה הזה, לפחות מה שאנחנו יודעים, הדיווחים של בית החולים, של הרשויות, שלא נפגעו מערכות כמו מכשירי ה-CT למשל, כן נמחקה ההיסטוריה שלהם, אבל רוב המכשור עובד. לעת עתה. לעת עתה. במקרה הזה, ואנחנו לא יכולים לדעת מה יקרה במקרה הבאים, העסק הזה יכול לגדול ולהיכנס לתחומים שאנחנו לא יכולים לחלום. אבל אני זוכר עד לא מכבר, היה סיפור של איזשהו ניסיון לשבש משהו בתשתיות המים של ישראל, ניסיון חבלה, אני חושב שמצד החיזבאללה או מצד איראן, דברים עלולים להיות בסדר קנה מידה עולמי, לאומי או עולמי אפילו, במידה והדברים התפתחו הלאה. זו מלחמה לכל דבר ועניין, וצריך להתייחס את זה כמלחמה. כן, בינתיים אבל נראה שבית החולים מנהל את המשבר הזה די טוב, גם מבחינה תקשורתית. אני, כשאתמול ראיתי את התמונות מבית החולים, שמאפשרים כניסה של צוותי צילום, היו בתחושות קצת מעורבות. מצד אחד אמרתי, כל הכבוד שמדבררים את זה היטב לציבור ולתקשורת. מצד שני, כשראיתי את האחים והאחיות, הצוותים הרפואיים שצריכים להתנהל תחת לחץ עצום, יותר מבדרך כלל, כשבין הרגליים שלהם משוטטים צוותי תקשורת, לא בטוח שהרגשתי נוח כל כך לראות את אני אומר לך, בעצם
החזקה של הדפים בידיים זה פתח לאין ספור טעויות שעלולים לקרות. זה לא סיטואציה פשוטה בכלל. התקשורת פה במקרה הזה עשתה את עבודתה, כי היא נועדה להביא את הסיפור לפני הציבור. לא הייתי מביא כוחות גיבוי לבית החולים הזה. כאילו, בסופו של דבר מדברים על צוותים אנושיים, יש גבול למה היכולת האנושית של בני אדם להתנהל, וזה הדבר שהיה תפס את תשומת לבי יותר. זה לא פשוט. מישהו פה עלול אפילו לשלם את מחיר חייו על זה, וזה סיפור לדעתי הרבה יותר גדול ממה שנסו להציג אותה בתקשורת, בעיניי. טוב, אתה יודע מה, אנחנו בדיוק מתכוונים לדבר עכשיו עם מומחי הבטחה, אולי הוא יוכל להעיר לנו אור על הנושא הזה. ננסה להבין מה קורה מאחורי הקלעים של המתקפה הזאת. איתנו אלי זילברמן קספי, מייסד ומומחה הגנת סייבר מחברת קונפידס. שלום אדוני. טוב, נעים מאוד. נעים מאוד. אתה מופתע ממתקפת הכופר שבוצע נגד בית החולים? לא, התשובה היא לא. במציאות היומיומית, אתם בדרך כלל בתקשורת שומעים רק על מיעוט מאירועי הסייבר. זה כמו קרחון, שומעים על מעט מאוד, אבל כמות ההתקפות היא מאוד מאוד גדולה, וגם החומרה. מדי פעם זה מגיע גם לתקשורת. אז בדיוק, אז מה שונה כאן? למה עכשיו את המתקפה על הלל יפה אנחנו שומעים ועל מתקפות אחרות לא? האירוע הזה בדומה לאירוע שירביט, אני גם ניהלתי את האירוע של שירביט. כן. יש לו עניין ציבורי אדיר. ברגע שבית חולים נסגר או התפקוד שלו נפגע באופן משמעותי, כמובן שזה עולה לתקשורת, אי אפשר להסתיר דבר כזה, זה לא משהו שאפשר לנהל מסע ומתן חשאי עם קבוצת התקיפה. ההד התקשורתי והציבורי הוא מיידי, ואי אפשר להימנע מפרסום של דבר כזה כמובן. טוב, אז כמי שניהל את האירוע של שירביט, היה חלק ממנו, אז, ואתה כמו כולנו חשוף גם לאירוע שמתרחש עכשיו בהלל יפה, היו מתקפות אחרות על בתי חולים בארץ שאולי לא שמענו עליהם? ניסיונות קורים כל הזמן. רובן המוחלט של האירועים האלה נעצר בהגנה ובניטור של בתי החולים. אירועים מהסוג הזה מן הסתם לא היו, אבל בעולם בהחלט היו. יש קבוצות תקיפה שמתמחות לפגוע במוסדות בעולם הבריאותי. מהסיבה הפשוטה שהאימפקט הוא מאוד מאוד גבוה, אם הם מצליחים לתקוף ולהחזיק את הארגון בצורה שבחניקה טובה, הסבירות לקבל כופר הוא יותר גבוה. המחיר האלטרנטיבי ללא לשלם כופר הוא ממש ברמת חיי אדם לפעמים, וזה מעודד את הארגונים לשלם. ממה שאתה אומר, אני מבין שלא היו ניסיונות שצלחו של פריצה של מתקפות כופר כאלה על בתי חולים אחרים בארץ, אבל מסביב לעולם כן יש, גם בארצות הברית, באירופה, ובמקרים האלה בתי החולים כן רצים לשלם? קודם כל, אתה מעלה נקודה מאוד מעניינת של האם לשלם או לא. השיקול האם לשלם, יש לו שלושה מרכיבים משמעותיים. האחד זה האם יש גיבוי שהוא סביר לבית החולים, כלומר גם אם זה למשל גיבוי שהוא נכון ללפני שבוע, זה עדיין גיבוי שאפשר לחזור אליו, אבל אם התוקפים הצפינו גם את הגיבוי, המצב הוא כבר הרבה יותר גרוע. השיקול השני הוא האם מותר או אסור לשלם, ואז יש פה שאלה, אחד, מקבוצת התקיפה, והאם היא נמצאת ברשימת האם סנקציות. האם מותר או אסור לשלם? מה הכוונה? יש ארגוני פשיעה שהם נמצאים ברשימות שחורות של משרד המשפטים שלנו ושל משרד האוצר האמריקאי, שאוסרים להעביר כופר לארגונים שתחת הרשימה השחורה הזו. זה יכול להיות ארגונים שמשויכים למדינות שהן תחת סנקציות כמו צפון קוריאה או איראן או ארגוני טרור, ואז לא משנה מה, אסור לשלם. זה בניגוד לחוק, וארגונים לא ישלמו לקבוצות שנמצאות ברשימות השחורות האלה. כלומר, זה ההיבט השני. כלומר, אני רק רוצה להבין, אלי, אתה אומר שיש מקומות שבהם יש דרישות כופר שכן צריך לשלם, כלומר, זו תעשייה, מה זה בדיוק? איך מתייחסים לסיפור הזה? מגיע בן אדם ומחליט להפיל איזשהו איום על ארגון כזה או אחר, ואנחנו כציבור צריכים לשלם את זה, כאילו, אם יש אפשרות להיבנה מזה כמו באותה רשימה השחורה, למה אנחנו משאירים לזה לחברות אחרות כן לקבל את הכסף?
כי אתה מבין שאם עכשיו, קודם כל יש המלצה של גופי מדינה כמו FBI לא לשלם והמלצה מהמשטרה, אבל עדיין הם לא אוסרים את זה, מהסיבה הפשוטה שאם עכשיו אותו ארגון פשיעה אוחז בארגון בצורה כזו שאם הוא לא ישלם את הכופר, הנזק לארגון יהיה קטלני. אז למדינה אין לה יכולת להכריח לנקוט בצורה הזו ולגרום לנזק כל כך חמור לארגון. כך למשל את האירוע של הלל יפה, אם עכשיו אין להלל יפה גיבויים שבכלל, כן? ניקח מקרה קיצון, אין שום גיבוי, כן? המשמעות היא אדירה, היא נזק אדיר. ועכשיו כך עוד נדבך על הדבר הזה, שמה שעושות קבוצות התקיפה, לפני שהן מצפינות את המידע, הן קודם כל גונבות אותו אליהן, ואז יש להן עוד מנוף אל מול בית החולים. עכשיו, המשמעות היא שיש תיקים רפואיים עם המון מידע רפואי, שנמצא בידיים של גוף עוין, והוא מאיים שאם לא תשלם, המידע הזה יפורסם, וזה מידע רפואי, זה מידע סופר רגיש. זה מידע שבדארקנט הוא המידע הכי יקר שיש, מהסיבה הפשוטה שהמידע הזה לא משתנה. כרטיס אשראי אתה יכול להחליף, את המידע הבריאותי שלך אתה לא יכול להחליף. אז מדינות לא יכולות להגיע למצב הזה, ולפחות לא בטווח הנראה לעין, הן לא יכולות לאסור על תשלום כופר. רק שאלה נוספת ואחרונה מבחינתי לפחות, הנושא המדינה, עד כמה היא מעורבת באמת בהחלטות של ארגונים וחברות? האם יש איזה שהם הוראות, כללים, דירוג של עד כמה החברות שונות בישראל הן בסיכון גבוה יותר, והמדינה מחייבת אותם לנקוט אמצעי ביטחון גדולים יותר? כן, כמובן. יש חברות שהן נחשבות תשתית קריטית, עשרות חברות שמונחות באופן מיוחד. מעל השכבה הזו של החברות, למעשה יש הנחיה מגזרית שמבוצעת במשרדים השונים בהנחיית מערך הגנת הסייבר. כשיש בכל מגזר כזה יש ממש רגולציה, כמו למשל בנקאות, בריאות וכו', יש רגולציה שאותו משרד משית על הארגונים שהוא בעצם שנמצאים במגזר. תגיד, יש, נגיד במקרה הזה, יכול להיות שהיה אפשר להתארגן אחרת לפני המתקפה, כלומר ליצור גיבויים כלשהם לאותו מידע, משהו שיוכל לגרום לבית החולים להגיד, אנחנו לא משלמים את הכופר, אנחנו יכולים להתגבר על זה בכוחות עצמנו? כן, בגדול, כל עולם הגנת הסייבר הוא בנוי על הגנה, שלושה נדבכים, על הגנה, על ניטור, ועל מוכנות לקרות אירוע. ככל שההגנה והניטור יותר טובים, הסיכוי שיקרה אירוע יותר נמוך, אבל מחקרים מראים שבערך 50% מהתקיפות קשה, הן לא נעצרות ולא מנותרות, והן באמת קורות. התוקפים מצליחים ב-50% מהתקיפות להגיע ולגרום נזק ולפרוץ לארגון. ככה שאיך שלא יהיה, זה נכון שהנטייה לבוא ולהגיד, צריך להגן, ונכון, צריך להגן, צריך לנטר, אבל צריך גם להתכונן למצבים האלה. להתכונן זה אומר שבאמת הגיבוי מוכן לתרגל את ההנהלה, לעשות תרגולים בהנהלה, לאיך לנהל את האירוע סייבר, למצוא את אותם פערים ולסגור אותם, ואלה דברים שאנחנו עושים ביום יום. טוב, דיברנו על זה שיש גופים שלא ניתן לשלם עליהם כי הם נמצאים ברשימות שחורות, גם בארץ, גם בארצות הברית, במקומות נוספים. ספציפית לגבי הקבוצה שתקפה את בית החולים, יש פרטים שאנחנו יודעים לספר עליהם? יש הערכה על הקבוצה הזו. הערכה היא שמדובר בדיפ בלו אושן, אבל זו הערכה בלבד. זו קבוצה שהיא יחסית חדשה, חודשים ספורים. פעילה. בנוסף לזה, אנחנו יודעים שהיא כבר תקפה בתי חולים בעבר, ואחד הדברים החשובים בניהול אירוע סייבר זה באמת הצוות המודיעיני שצריך לשייך ולהבין מי זו הקבוצה הזו, וזה האתגר הגדול. ולפי המסע ומתן שעכשיו מתנהל עם התוקפים, ולפי פרטים נוספים שידועים בבית החולים, הבית חולים בעצם צריך לבוא ולהגיד, לאפיין את הקבוצה הזו, האם המוטיבציה שלהם היא כלכלית, ויכול להיות שזה נראה כאילו המוטיבציה שלהם כלכלית, אבל בעצם מאחורה נמצאת מדינה שהיא זאתי שמפעילה את קבוצת התקיפה הזו,
ואז המציאות היא שונה, ואז זה אומר שהתוקף הוא יהיה יותר פרסיסטנט, מה שאנחנו קוראים, כן. הוא יהיה יותר ירצה להמשיך את ההתקפה ולהביך את הארגון ולהמשיך להשאיר אותו על הברכיים, ולא ירצה לשחרר את ההתקפה. אבל זה בדיוק, זה בדיוק המשימה, להבין בדיוק מי זה ומה המאפיינים של הקבוצה. אלי זילברמן כספי, מומחי הגנת סייבר, מייסד חברת קונפידס, תודה רבה לך שסברת לנו על האירוע הזה ועל מתקפות סייבר באופן כללי. תודה. בשמחה, תודה רבה. טוב, אנחנו יוצאים עכשיו להפסקה, פרסומות קצרצרה, תישארו איתנו, מיד חוזרים. חדשות ברשת, חזרנו אחרי האימות שפרץ במליאת הכנסת בין שר הבריאות ניצן הורוביץ לחבר הכנסת גדי יברקן על מדיניות עידוד החיסונים של משרד הבריאות. אימות שבו אמר יברקן שהוא שוקל אם לא לקבל את מנות החיסונים השנייה והשלישית. הוא התחסן פעם אחת וגם חלה. הבוקר אמר חבר הכנסת יברקן את הדברים הבאים. ניצן הורוביץ, שכל מה שיש לו למכור לאג'נדה הפוליטית זה היותו גיי, זה היותו אשכנזי. חוץ מזה אין לו שום דבר למכור. אני עשיתי מסלול חיים יותר פים ממנו, ולא הוא ולא אחרים יקראו לי לשתוק. אני אדבר על מי שאני רוצה, על מה שאני רוצה, ואני שמח מאוד שמה שאמרתי היום הוא על סדר היום, וזה לא עניין מגדרי. טוב, יהודה, שמענו את הדברים עכשיו של חבר הכנסת יבר כאן. אתה יכול לנסות להיכנס לראש שלו ולהבין למה הוא התבטא באופן הזה? אני חושב שכל מה שאפשר לומר על זה, זה ניסיון ליצור באמת, כמו שאמר במופי, ואיזשהו סדר יום ציבורי, בעיניי מגונה. לא ראוי ולא נכון, בפרט שהוא שייך למפלגה, שגם שם יש אנשים שמשוחחים לאותה קבוצה שהוא ייחס את שר בריאות. והנושא של אשכנזי, אני לא חושב שהוא רלוונטי. אפשר לדבר לבן אדם על... הבן אדם יושב בתפקיד מסוים של שר, דבר על מה שהוא עושה במסגרת תפקידו, אבל לא על מי הוא ומה הוא ולאן הוא משוייך. בעיניי זה דבר פסול, מכוער, ויש מספיק מה לומר על שר הבריאות. בכל זאת עברנו פה יש איזשהו... יש מספיק ביקורת עניינית שאפשר להעביר על הממשלה הזאת. יש מספיק תקלות ויותר מתקלות. מחפש פה את האשכנזי ואת הגי. זה לא על זה כמה נופל. יש מספיק ביקורת, וחבל שברקן מנצל את הדבר הזה, את המקום הקצת נמוך הזה, בשביל לעורר איזשהו שיח תקשורתי שלא הביא תועלת לשום דבר. אז זהו, אז אתה בתור יועץ תקשורת, אתה אומר, גדי יברקן עשה את זה כדי אולי להעלות את הנושא הזה על סדר היום, או שיכול להיות שהוא ניסה להעלות את עצמו למודעות. אחרי כל תקופה ארוכה הוא, אתה יודע, הוא היה סגן שר, סגן השר לביטחון הפנים. עכשיו כשהוא באופוזיציה, יכול להיות שפשוט שומעים אותו פחות, והוא ניסה למשוך את הפרוזר קוראים לכיוון. אז זהו, עלית פה שתי אופציות. האם הוא בא להעלות את זה על סדר היום, ואני שואל, מה זה בדיוק? מה הוא בא להעלות פה על סדר היום? בוא נשאל גרה. לי נראה שהוא פשוט אומר, אלו, חבר'ה, אני מתייבש פה, אני קיים, שימו לב אליי, כי חוץ מזה לא שומעים פה כלום. מיותר, חבל. וזהו, ואני אומר, תשמעו, שר הבריאות, בשיא המשבר הקורונה הנוכחי, הגל הרביעי, הלך וחגג פתיחת חדרי ניתוח לשינוי מין, דברים שהוכיחו שהוא לא ממש נמצא אצלנו, נמצא במחוזות אחרים לגמרי. בואו, יש מספיק ביקורת על האיש הזה, בכל זאת 1,400 הרוגים מתים באסון הזה בסבב האחרון. יש פה הרבה מה לומר לפני שאנחנו מדברים על השכנזיות שלו ועל השיוך המגדרי שלו, וחבל, באמת חבל. כן, עדיף שחברי הכנסת באמת יתמקדו להתייחס לטענות ענייניות, ושוב, כאמור, ממש לא חסר בממשלה הזאת. טוב, אז זה, בוא נקרא לזה תקלה באופוזיציה. אולי נדבר קצת על הקואליציה. יש להם עכשיו כמה שבועות מאוד לחוצים לקראת העברת התקציב. אתה יכול אולי, יש לך איזושהי השערה, מה היו הנושאים המרכזיים שהם התמקדו בהם לקראת התקציב? תראה, הקואליציה הזאת שמורכבת כידוע משמונה ראשים, היא לא קלה לתפעול בכל מצב. אנחנו תמיד מדברים על 61 מנדי חברי כנסת שמגבשים את הקואליציה הזאת. ככל שהדברים מתגלגלים הלאה, ויש את הרוח הזאת של נתניהו ונגד נתניהו, תהיה פחות רלוונטית, אנחנו רואים את חילוקי הדעות ביניהם הולכים וגדלים. הממשלה הזאת טיפול בסופו של דבר בגלל חוסר התאמה או הסכמה בתוך הקואליציה. כלומר, אנחנו מדברים על התקופה שהיא אחרי העברת התקציב, ככל שהוא יעבור. ככל שהוא יעבור, ככל שאנשים מרגישו יותר בטוחים במקום שלהם,
זה טבע, זה פשוט במבנה האישי של הפוליטיקה הישראלית, מתחילים המריבות, הסכסוכים, אנשים מרגישים יותר מדי טוב עם עצמם, ומתחילים ליצור כותרות כדי להדיר את שמם, שם מתחילים להיות הבעיות. אני מעריך שאם יהיה באמת משבר אמיתי בקואליציה, זה יקרה איפשהו אחרי התקציב. שם יתחילו הדברים לקרות. ובכל זאת יש לנו עכשיו את הסערה התורנית של אלעזר שטרן והמגרסה. הוא כבר לא יהיה יושב ראש הסוכנות היהודית, והוא בתפקידו כשר המודיעין. מי שאמור לרשת אותו זה אלי אבידר, שהוא שר בלי תיק. כן, כאמור. אז זה עוד משבר כלשהו שיכול להיווצר עכשיו. כן, אבל אני סומך על הממשלה הזאת שידע ליצור תפקידים בלי סוף ותקציבים בלי סוף כדי לייצר את הממשלה הזאת. ימצאו פתרון הבעיה הזאת בדרך כזו או אחרת, ימצאו שם תפקיד אחר, לא חושב כן, כי אבידר יהיה שאם הוא יישאר שר בלי תיק, הוא פשוט יעזוב את התפקיד הזה של שר. בל נשכח שהייתה ממשלה שצריכו ליצור תיקים בלי סוף, תיק המים, תיק... בואו, קצת יצירתיות, אני מאמין שיפתור גם את הבעיה שלו. ושוב פעם, אנחנו מדברים על ממשלה שמשהו מחבר אותה זה הנושא הישרדותי. אז תשמע, בהישרדות אנשים עושים דברים עזועים, וזה מה שאנחנו כנראה לראות כאת פתרון לבעיה הזאת של אבידר. לא, זה מה שיפיל את הממשלה, לא בשלב הזה. אז אתה יודע, אולי בכל זאת אני כן רוצה לחזור למשהו תקציבי. בני גנץ, שר הביטחון, רצה להוסיף את התוספת לפנסיות לאנשי הביטחון. חשב שזה יעבור רק בהחלטת ממשלה, מה שעבר, עם התנגדות בתוך הקואליציה. ועכשיו אנחנו מגלים שהם יצטרכו להעביר את זה גם בכנסת. יהיה קשה מאוד להעביר את זה בכנסת. כן. במרץ כנראה התנגדו, אני לא יודע מה יעשו ברם. זה עוד משהו שיכול לגרום לנפילה של הממשלה? מסופקני. תראה, עוד פעם, זה דבר קטני מדי. אנחנו צריכים באמת למצוא את הסיפורים הגדולים יותר משמעותיים. כי כל מה שקשור לכסף תפקידים, לממשלה הזאת יש ובשפע. שאר הדברים, אני אומר, זה ייפול בסוף שלו, הממשלה הזאת תתערער, הדברים היו יותר מהותיים, ואני מעריך שזה יקרה בסופו של דבר. אחרי התקציב, כל הנושא של תקציבים ומשרות, אני אומר שום, זה לא מה שיפיל את הממשלה, ברור. אוקיי, אז לא התוספת התקציבית לאנשי הקבע. התפשרו שם על איזה משהו. לא חוק הקנאביס, בטח גם הסערה הזאת תעבור בסופו של דבר. טוב, בסדר, אז... צריך לומר את זה, זה עצוב קצת מבחינתי שהייתי שמח לראות הממשלה הזאת מתחלפת, אבל המציאות היא חזקה מכולנו. כן. וההישרדות שלה היא עדיין מרשימה, כן? כן, יש להם הרבה מאוד מה להפסיד אם יישארו, אם צריכו להגיע לסבב בחירות נוסף. נכון, בהחלט. טוב, אנחנו נעבור עכשיו לעניינים אחרים, לכאוס בלבנון שממשיך לגבות חיי אדם, והיום לפחות שני הרוגים ועשרות פצועים מירי בהפגנה שערך ארגון הטרור חיזבאללה מול ארמון הצדק בבירות במחאה נגד השופט שאחראי על חקירת הפיצוץ בנמל. אנחנו רוצים לדבר על מה שקורה עכשיו בלבנון עם אסף גיבור, כתב לענייני ערבי מקור ראשון. צהריים טובים. שלום. אני די הופתעתי כשקראתי על הידיעה הזאת, אולי אני לא מבין מספיק איך מתנהלים הדברים בלבנון, כי מי שאחראי לרגע מפגינים זה צבא לבנון, אז איך זה עובד בדיוק? הרי חיזבאללה היא חלק מהפרלמנט הלבנוני, חיזבאללה ארגנה את ההפגנה, והצבא הוא זה שיורה? תראה, במקור חיזבאללה מאשימים בעצם את כוחותיו של תמיר ג'אג'ה, הוא בעצם האחראי על המיליציות הנוצריות, לפחות לפי האשמה של חיזבאללה הראשונית, הם אלו שירו לעבר המפגינים, המפגינים שבעצם מפגינים נגד כשתיאנת השופט שעתיד לספק דוח על האשמה של אסון נמל בירות, שבעצם על חלקו של חיזבאללה באסון הזה, וחיזבאללה ועמל שורשים בעצם מפגינים נגד העניין, ואז נפתח הירי. כמובן שחיזבאללה ועמל לא נשארים חייבים, ישר אנחנו רואים תמונות באמת שנלקחות כביכול מסרט, אבל זה מציאות לכל דבר, מוחמים שלהם אפילו לבושים במכנסיים קצרים, לוקחים נשק, מתחילים לראות תוך כדי תפיסת מחסה מאחורי פחים ומכוניות, ובעצם ירי, חילופי ירי קשים, הצבא מגיע לשם לאחר מכן בשביל להשליט סדר, וגם כן נקלע לתוך כל המארג הזה של הירי, ובהחלט תמונות קשות מאוד מלבנון, מה שמבחינה היסטורית, האזור הזה, האזור ששם יש להפגנות, היו בעצם המלחמות או חילופי הירי ההיסטוריים במלחמת האזרחים הלבנונית, בין הכוחות הנוצרים לבין חיזבאללה, ככה שנקרא היסטוריה חוזרת, על רקע שוב אותה חקירה
של האסון בנמל ביירות, שיש כאלו בלבנון שמציעים אצבע מאשימה מאוד ברורה כלפי חיזבאללה, וחיזבאללה בעצם מנסים לתת את העניינים. גם המחסור במשאבים אנרגטיים בחשמל ובדלקים הוא גם כן חלק מהסיבות שהמפגינים יצאו להפגין? ההפגנות בבסיסם הם נגד אותו דוח שעתיד לצאת על ידי השופט, שאותו מכנים חיזבאללה, איש שחסר פניות, זאת אומרת חסר כל כבוד וכל צדק, ובעצם כמי שעומד להטיל על חיזבאללה את האחריות על אותו אסון, וזה הבסיס של ההפגנות. כמובן שחיזבאללה, איך הוא ייצר המון מפגין כלפיו, ינצל את העובדה שיש משבר כלכלי בלבנון כדי בעצם לקנות מפגינים. המשבר הכלכלי הוא לא רק בתחום האנרגיה, בתחום גם הדלק, הכספים, החשבונות הבנק והדולרים שבעצם אנשים הפסידו, וזה בעצם יושב על המשבר החמור שיש בלבנון, והתמונות האלה שאנחנו רואים עכשיו זה רק אנקדוטה מתוך המשבר הזה, המתסלמה של המשבר הכלכלי שהופכת להיות קרמיריות. אנחנו ראינו גם תמונות מזוויות של ילדים שנשארים בתוך בתי הספר מתחת לשולחנות או הכיסאות בכיתות הלימוד, נכנסים אותם לתוך המסדרונות בשביל שלא חס ושלום ייפגעו מתוך הירי הזה, חילופי הירי הזה, שבעצם ייגדו כל שליטה, ואלו פניה של לבנון. אסף, במידה ובאמת הוועדה הזאת מוציאה המשפט, או הבית המשפט הזה מכריע שהחיזבאללה היה אחראי לעניין הזה, מה המשמעות מבחינת מה קורה בלבנון אחרי כזו החלטה? תראה, זה אותה החלטה, אנחנו נמצאים מה שנקרא באותו סרט כמו ההחלטה שיצאה לחיסולו של רפיק חריר, אביו של סעד חריר, שהיה ראש ממשלה בלבנון. אין כרגע שיניים כדי להוביל איזשהו מהלך נגד חיזבאללה, גם אם יימצאו אשמים. לשאלתך, לא נראה שיקרה או שיצטרף תדמיתו של נסראללה. הוא כן חושש מהעניין הזה הפנים לבנוני, אבל בהחלט המצב של חיזבאללה בלבנון, הייצוב שלה אל מול כל הכוחות האחרים שפועלים בלבנון, הוא בעצם כזה שאי אפשר יהיה לפגוע בו. השליטה של חיזבאללה היא באמת אבסולוטית. אסף גיבור, כתב מקור ראשון לענייני ערבים, תודה רבה לך על העדכונים. ואיתנו עכשיו באולפן פרשן ערוץ 20 לענייני העולם הערבי, דוקטור מרדכי קידר, שלום אדוני. שלום וברכה. טוב, שמענו את הדברים עכשיו של אסף. איך העוצמה עכשיו של חיזבאללה בלבנון המתפרקת, באמת אין מישהו שיכול לבוא ולהתנגד להם? טוב, צריך להבין מה קורה בלבנון. פעם לבנון הייתה מדינת מוסדות. פרלמנט, ממשלה, נשיא, צבא, משטרה. הייתה, כן, מדינה נורמלית. ובכן, לבנון היא כבר לא מדינת מוסדות. לבנון היא מה שנקרא מדינת ארגון. יש ארגון ששמו חיזבאללה, שהוא בעצם שולט בכל המוסדות הללו, הוא בעצם השליט האמיתי. של כל לבנון. כן, חיזבאללה הוא מי ששולט דה פקטו בלבנון. דה פקטו בלבנון כבר זמן ארוך, לפחות 4-5 שנים, כי זה תהליך הדרגתי. שראינו אותו, הבחנו אותו, אבל לא שמנו לב שזה מה שקורה, שזה קרה לאט. וכמובן, כל המוסדות עדיין קיימים, האנשים מדברים, אבל הקול שיוצא להם זה קול חיזבאללה. כי מי שלא מדברר את חיזבאללה, הם מוצא את עצמו או בחוץ במקרה הטוב, או חסר ראש במקרה הרע. מה שעכשיו קורה, זה שיש עדיין אנשים שרוצים לראות את לבנון מדינת מוסדות, כלומר מדינה עם בית משפט, שמה, שופט חוקר יכול לחקור אירוע, מדינה שבה שופט חוקר יכול לחקור אירוע נורא והיום שקרה לפני שנתיים, אוקיי? הפיצוץ הגדול שהיה שם בנמל.
יש מי שמתנגד לזה. שבאמת תהיה חקירה או שאתה יודע... שבאמת תהיה חקירה, שהחקירה תהיה אמיתית, שתהיה הגונה, ושהמסקנות יחייבו לבוא חשבון עם מי שהיה אחראי לזה, כלומר חיזבאללה. אבל חיזבאללה לא מוכן שהמוסדות שהוא הוציא מהם את הכוח, יקומו ויגידו, אתה הוצאת מאיתנו את הכוח, בכך שאתה השתלטת על כל המדינה, כולל על נמל בירות, ועשית שם כתוב בעיניך, כולל איחסון נשק, תחמושת. כי מה יקרה? אבל זה לא שאותם גופים שהחליטו, אוקיי, חיזבאללה השם בפיצוץ בבירות, יוכלו לעשות עם זה משהו. כולם יודעים שחיזבאללה. נכון, אז הם לא יוכלו לעשות כלום. אז מה זה משנה? גם אם יאשימו את חיזבאללה. לא, לא, גם לא, חיזבאללה כמה... יורשע פה בעניין תראה, הזה. אני רוצה לקחת אותך אחורה ל-2004, לחיסול של חרירי. מהרגע הראשון שזה קרה, כולם ידעו שזה חיזבאללה. כי חרירי, כל הפעילות שלו הייתה נגד חיזבאללה, מי שהבין מה שקורה שם. אבל היית צריך חקירה בינלאומית, טריבונל בינלאומי, שישים את האצבע ואת השם של פלוני שעבד עם חיזבאללה, שעשה את הסיפור הזה. כי אתה צריך את ה... זה שיש שמועות וזה שכולם יודעים, זה עדיין לא אומר שהם צריכים לקחת את זה בחשבון. וברגע שבא לך טריבונל בינלאומי, וקובע שחיזבאללה היה אחראי אז לחיסול חרירי, ועכשיו עם השופט ביתה, שאתם אחראים לפיצוץ, המשמעות היא שחיזבאללה לא אכפת לו מלבנון. כל מה שאכפת לו זה מה שהוא עושה לעצמו, עבור עצמו, בשביל עצמו, על ידי עצמו. זאת אומרת, לוקח את המדינה, והוא מנהל אותה כפי שהוא רוצה. מה שנקרא מדינת ארגון, כמו עזה, שהיא מדינת ארגון, כמו הרשות הפלסטינית, שהיא מדינת ארגון של הפתח, או דאעש בזמנו. שהיה מדינת ארגון עם טריטוריה גדולה. זאת אומרת, זה סוג של מדינות שקיים רק במזרח התיכון, שבניגוד למדינת מוסדות, יש לנו מדינות ארגון, וצריך להבין את הדבר הזה, זה מדינות מסוג אחר, שבימים האחרונים התחילו לקרוא להם, והארגון ששולט בהם זה ארגון מדינה. חמאס בעזה, אשף ביהודה ושומרון, חיזבאללה לבנון, ודאש במדינה. אז דוקטור קידר, כיוון שזמננו קצר מאוד, אני רק רוצה לשאול אותך לסיום, האם ישראל צריכה לחשוש ממה שקורה עכשיו בלבנון? אשרי אדם לפחד תמיד, זה דבר ראשון. תמיד צריך ללכת לישון עם עין אחת פקוחה ואוזן אחת כלפי מעלה. זה תמיד. זה שחיזבאללה היום, ששולט על לבנון, לא צריך בלגן איתנו, זה ברור. משני סיבות. א', הצרה שיש לו בפנים, זה מספיק נותן אותה. אתה אומר שהוא שלט בלבנון כבר שנים, אז עכשיו המצב בלבנון לא טוב, ואיראן, זה עדיף לה. איראן שמפעילה את חיזבאללה, מאוד לא רוצה מלחמה עכשיו, כי היא רוצה את ערימת הטילים שיש לו, שהיא תחכה שם כדי להרתיע אותנו מפני לעשות לאיראן את מה שהאמריקאים מרשים או לא מרשים לנו לעשות לאיראן. הבנת? הכל קשור פה. דוקטור מרדכי קידר, פרשן ערוץ 20 לענייני העולם הערבי, תודה רבה לך. בבקשה. אנחנו נעבור לנושא הבא שלנו. היועץ המשפטי לממשלה אביחי מנדלבליט הודיע אמש על החלטתו לגנוז את התיק נגד שופט המחוזי שנחקר באזהרה בחשד לעבירות מין ואלימות במשפחה. הסיבה לגניזת התיק, חוסר אשמה. בית המשפט תיר אמש לפרסם את המידע אודות החקירה, אבל שאר פרטיה נמצאים תחת צו איסור פרסום. התלונה נגד אותו בכיר הוגשה בחודש שעבר למנדלבליט, ולפיה הבכיר ביצע את העבירות במשך שנים. איתנו בעניין הזה שופט בית משפט השלום ברחובות בדימוס, הרן פיינשטיין, צהריים טובים. גם לכם. אולי תוכל להסביר לנו איך בעצם היועץ המשפטי לממשלה מקבל החלטה כזאת? זו המשטרה שמעבירה לו מסקנות שאין בסיס להגשת כתב אישום, או שהיועץ המשפטי לממשלה מעסיק בעצמו את המסקנות? היועץ המשפטי מעסיק לבד. הוא לא עושה את זה בחלל ריק, אלא הוא מקבל גם גורמי אנוש, חומר חקירה של המשטרה וגם המלצות. אם אני זוכר נכון, אז לעניין המלצות כבר המשטרה הפסיקה עם זה לאור הביקורת שהייתה. אבל הוא בוודאי מקבל את כל חומר חקירה, יושב יחד עם העוזרים שלו ובודק אם בכלל יש בסיס לאישום. כפי שקראתי היום בעיתון, התברר שאין בכלל שראיות בכלל ולא לכאורה, וסגרו את התיק, ואני חושב שאם זה המצב, אז שם בסדר גמור. אם זה המצב, אבל יכול להיות שההחלטה אולי התקבלה מתוך איזשהו רצון של המערכת להגן על עצמה? קשה לי להאמין. יש ביקורת על המערכת, וכל מי שמכיר אותי יודע את זה, אבל אני לא מאמין שהיועץ המשפטי לממשלה ינקוט בדרך כזאת. אם הם קבעו, הוא לא קובע את זה לבד, יש עוד עורכי דין ויש עוד יועצים נוספים במערכת. אני לא מקבל את זה. אני מאמין שאם כך קבע היועץ המשפטי,
אלו הם פני הדברים. כלומר, אתה לא רואה סיטואציה שבה הופעל על מנדלבליט לחץ שלא להגיש כתב אישום במקרה הזה? לא, לא, באמת שלא. עם כל הביקורת שיש לי, אני נותן לו קרדיט, ואני חושב שברגע שהוא קיבל החלטה כזאת, אני מאמין לו, ואני חושב שהוא אמין לגמרי בעניין. שופט בדימוס פיינשטיין, בחודש שעבר פורסם שמפי גורמים במשטרה שאמרו שהתלונה של המתלוננת משמעותית ומהימנה, אז יכול להיות שאלו היו סתם פרסומים או מילים בלי בסיס? זה מאוד. יתרה מזאת, שים לב, כאשר המשטרה, כאשר כל העניין הזה התפרסם, כל התקשורת חגיגה, לא יודע אם אתה זוכר את ההתבטאויות, יזעזע את המערכת, סכנה למערכת, אדם בכיר. איפה זה קרה? כל ענות חלושה. היום קראתי בעמוד 12, שידיעות אחרונות, שם טור קטנטן, שסגרו את התיק. למה אני אומר את זה? מפני שבאמת, בשלב הראשון, כאשר המשטרה מעוניינת לפרסם דבר, או לעשות לעצמה יחסי ציבור טובים, אז כל התקשורת, לא נגיד כל, חלק גדול בתקשורת, הם בעצם, כמו שאני כתבתי, הם שופר עקום של הגורמים האלה. העבדה שלי אומרת שכאשר סוגרים תיק וכאשר מזכים בן אדם, יש לפרסם באותו גודל, באותו מקום, באותה התלהבות, באותו זמן, את הזיכוי. המצב הנוכחי שלנו הוא נורא מהיום, שבו מצד אחד מחלכים בן אדם, ואתה יודע, אני לא אגיד את שם השופט, חס וחלילה, כן. אבל אני ראיתי בהרשתות החברתיות את שמו של אחד השופטים, שזו שערוריה ברמה הכי גבוהה. עכשיו, אתם רוצים לעזור לו? אתם רוצים לנקות אותו מפני שאין בסיס? בבקשה. או לפחות תכתבו באותו מקום, באותו גודל, בדיוק באותם השעות, את הזיכוי שלו. וכך לא נעשה, וזו פגיעה שאין שנייה לה. תסלח לי שאני אומר את זה, אבל זה צחוק מחוק יסוד כבוד האדם וחירותו. השופט בדימוס הרן פיינשטיין, המחלקה לקרימינולוגיה, אוניברסיטת בר אילן, תודה רבה לך על השיחה. יום טוב. יהודה, שמענו את הדברים של השופט בדימוס. הוא גם בא בביקורת לתקשורת, כלומר איך שאוהבים להציג סיפורים גדולים, אבל כשאולי צריך לחזור בנו, או כלי התקשורת שמפרסמים דברים מסוימים, לחזור בהם, אז עושים את זה לפעמים עם פחות, בקול יותר קטן. כן, זה נכון. אלף כול, אני מופתע קצת מהאמון המלא שנותן במנדלבליט, בו הבן אדם מעיד על עצמו שהוא נתון לפעמים לאיומים של כל מיני גורמים, תופסים את הבגרות, אנחנו זוכרים עדיין את הביטויים האלה. בוא, הוא בן אדם, אנחנו לא יכולים לדעת איזה שיקולים עוברים לו בראש כשהוא מחליט החלטה כזו או אחרת, ולכן הייתי קצת זהיר עם האמירה, עם האמון המלא שהוא נותן ביועץ המשפטי לממשלה. לגופו של עניין, תן, תקשורת זו תקשורת, ואני לא עושה לה הנחות, היא באמת נוהגת בצורה לא ראויה, כאשר מדובר באדם, היכולת להשחיר בן אדם בשנייה אחת באיזו כותר גדולה מאוד קלה, ואחר כך כשמדובר בהתנצלות, אנחנו בדרך כלל רואים איזושהי התייחסות קלה. אבל תקשורת היא תקשורת, היא תמיד מחפשת את החלק העסיסי, זה שמביא את הקוראים לקרוא את העיתון. אני אומר, זה לא שאני בא להצדיק את התקשורת. היה פוטנציאל, אתה יודע, פרסומים של הגורמים במשטרה שאומרים שזאת תהיה פרשה יוצאת דופן. זה לא היה שמועות באלמה, היה פה הרבה יותר מכך. לכן, אני אומר, אני לא עושה הנחות לתקשורת, היא בדרך כלל לא נוהגת בצורה הוגנת כשמדובר במקרים שבאמת התבררו כלא כלום, אז היא גם לא טורחת באמת לציין יותר מאשר אמירה פשוט באיזשהו עמוד נשכח. אבל במקרה מאוד מסוים הזה, אני יכול להבין את הדרמה. כן, בית המשפט שאמור להיות איזשהו, אתה יודע, מגדל השן של הצדק והיושר, ופתאום מתגלה שם משהו שהוא מעוות, הוא מעורר בהחלט את הכותרות גדולות. אבל הנה, אתה אומר מגדל השן של הצדק והיושר, כשמהצד השני כבר הרבה מאוד אנשים, חלקים נרחבים מהציבור, איבדו את האמון שלהם במערכת המשפט, גם בבתי המשפט וגם בגורמים המשפטיים. הכוונתי כביכול, אני לא מתכוון להגיד שבאמת בית המשפט הוא הבסיס, הוא המקום, המקום הצדק והיושר, בהחלט לא, אבל הוא עדיין מחזיק מעצמו ככזה, הוא נמצא בתוך קונפליקט ציבורי, כלומר, הציבור מתייחס אליו בצורה בעין מאוד בוחנת, וכאשר סיפור כזה עולה, אין ספק שכותרת, אני לא רואה עורך שלא יוכל לעשות את הכותרת הכי גדולה שיש, כי בסופו של דבר מביא את הקוראים לקרוא את העיתון שלו, וזה מה שהוא צריך. אז אני מבין את זה, ובמקרה הדווקא הזה יש אפילו בסיס, בכל זאת לא מדובר בשמועות באלמה, מדובר על משהו קצת יותר מבוסס, שגם ההכרעה של היועץ המשפטי הממשלה במקרה הזה, אני לא בטוח שהיא 100% תאורה, אבל ימים יגידו. כן, מעניין גם ההחלטה של מנדלבליט פורסמה בשעת ערב, ואם אני לא טועה אפילו מאוחרת יחסית, אחרי השעה של פתיחת המהדורות, יכול להיות שאני טועה, זה מה שאני זוכר. גם עיתוי מעניין, אבל... כן, בוא, בתקשורת שום דבר הוא לא מקרי, יש לזה דברים...
איננו יודעים, הכל כביכול, אבל הולך תדע, אולי יום אחד דברים יצוצו, ואז פתאום מגלה שמשהו פה היה משובש. אולי. טוב, אנחנו נעבור לנושא הבא שלנו. תוך מספר שעות, 3 מטעני חבלה פוצצו ברכבים, באור עקיבא, מטען שנועד ככל הנראה לעזרה של עבריינים, באשדוד ניסיון חיסול, גם באוספיה, מטען נוסף התפוצץ, הנסיבות עדיין בבדיקה. איתנו ניצב בדימוס אפרים ארליך קרמשניט, לשעבר מפקד מחוז תל אביב במשטרה. צהריים טובים. וחצי משפט. יאללה, בוא תתקן אותי, כן. ניצב משנה בדימוס. לא הייתי מפקד מחוז תל אביב, הייתי במחוז תל אביב, ביחידה מרכזית, במחוז שי, באגף התנועה, במעלות ובדרגות, אז יחשבו שאני מייחס לדברים, שאני לא הייתי בהם. טוב, אז אבל עדיין אפשר להסתמך אליך עכשיו בפרשנות. אני מקווה. בוא נראה. אני אתן לך פרשנות של ניצב משנה, לא של ניצב. זה לא פחות טוב בשבילי. טוב, אז 3 פיצוצים ברכבים ביממה. אפשר להניח שכולם פליליים. תגיד, יש איזושהי עלייה בתעוזה של ארגוני הפשיעה, או שפשוט, אתה יודע, איזשהו צירוף מקרים שכזה של 3 אירועים ביום אחד? תשמע, ארגוני הפשיעה פועלים על פי הצרכים של עצמם, לא על פי צרכי האזרחים וצרכי משטרת ישראל. אז לדעתי זה צירוף מקרים, כי זה אחד עמדת באור עקיבא, שני באשדוד ואחד באוספיה. אל תשכח שגם בלילה היה לנו רצח במגזר הערבי, הרגו מישהו בצפון. אז הפשיעה משתוללת. אנחנו במצב לא, אנחנו אומרים, לא סוגר בשושנים. והגיע הזמן שמישהו ייתן את הדעת לקהל כך. ויותר מזה אני רוצה להגיד לך, שכל הזמן מספרים לנו שהפשיעה במגזר הערבי היא קשה, וזה נכון, זה נכון. אבל גם במגזר היהודי אסור לשכוח את כל המכוניות שהתפוצצו לנו פה, ומטענים, ואזרחים חפים מפשע נהרגו כתוצאה מהדברים האלה. אלא מה קורה? מה שקורה זה שאחרי כל אירוע כזה, ישר הפעולה הראשונה שהמשטרה נוהגת לעשות, אתה יודע מה היא עושה? רצים להוציא צו איסור פרסום. יש לך הרבה מאוד תיקים של פשע חמור, ניסיונות רצח ורצח, שחוסים תחת צווי איסור פרסום. אז דיברתם על תקשורת מקודם, אז מרדיבים את כולם עם התקשורת ולא מתעניינים בזה. כלומר, המשטרה בעצם מוציאה את צווי האיסור הפרסום כדי שלא נעסוק בזה ביום-יום, שנחשוב שהמצב יותר טוב ממשהו? או פחות רע ממשהו. לכאורה, מוציאה את צווי איסור הפרסום לתכלית ראויה. אני לא חותם לך ב-100% שכל התיקים האלה באמת, הצווי איסור פרסום הם מוצדקים. אבל עזוב, בוא אני אגיד לך משהו, תראה. וזה דבר שאני זועק אותו כל הזמן, לגבי המגזר הערבי והמגזר היהודי. תראה, זה לא פשוט לפענח תיקי פשע, לא פשוט. מה לעשות? פרשה 512, שהמשטרה עשתה עבודה יפה מאוד ועצרה את כל ראשי ארגוני, או חלק מראשי ארגוני הפשיעה שיושבים כבר, אני יודע כמה שנים, במעצר עד תום הליכים. פרשה יפה, למה? היא דורשת הרבה אמצעים. כבר 7-8 שנים, אני יודע כמה שנים, המשפט נמשך ולא רואים את הסוף. והשאלה שלי היא כזאת, האם זה חשוב לפענח, שלא יהיה ספק, האם המשטרה באמת ממלאת את יהודה, מכיוון שיהוד המשטרה על פי החוק, לפי סעיף 3 לפקודת המשטרה, נאמר, שמשטרת ישראל תעסוק במניעת עבירות וגילויין, תפיסת העבריינים והבאתם לדין. ואני אומר, לאור הקושי בפענוח פשעים, לא רוצה להגיד שהמשטרה נכשלה או לא נותן תוכנית, בואו נשלם עוד פעילות. בואו נפעל לבלוע את כל הפשעים האלה. בואו נציף את השטח בשוטרים מבצעיים 24/7 על מנת שימנעו ביצוע פשעים. היום אין לך נוכחות משטרתית ראויה, וזה בלשון המעטה, בהרבה אזורים. כי כשהעבריין הפחד שלו הכי גדול זה הקטע שהוא יתפס. ואם הוא בדרך לשים איתן ויראה נהדת משטרה, הוא יברח. תן לי או לתפוס אותו או למנוע ממנו. זה מה שאני חושב. כי בקטע של חשיפת פשעים, אז יש אחוזי גילוי, אבל הם לא מספיקים, הם לא נותנים את ההרתעה, כן. את האירים של הציבור, בפעילות המשטרה. זה הסיפור לדעתי.
אפרים, אני רוצה להתעכב איתך על משהו שהזכרת קודם, הפשיעה במגזר הערבי גם. אתה חושב שהיא משפיעה, הפשיעה של ארגוני הפשיעה במגזר הערבי משפיעה על הארגונים במגזר הכללי, במגזר היהודי? בוודאי, קודם כל, צריך גם לעשות סדר. מה זה במגזר הפשיעה הערבי? במגזר הערבי יש בעיה, זה לא רק ארגוני הפשיעה. תסתכל כמה מקרי רצח יש שם על רקע כבוד המשפחה ונקמת דם ועניינים וסיפורים שלא קשור לארגוני פשיעה. לצערי הרב, זה, אתה יודע מה, ראיין אדון אמנון לוי בערוץ 13 ראיין את אלי ג'רושי, ואלי ג'רושי בעצמו אמר שאצלהם בהתנהלות, בתרבות, יש קטע של נקמת דם. אז כל עוד יש את הדבר הזה, אז כן, יש את הארגוני פשיעה שהם אלימים והם פושעים וצריך להכות בהם, אבל כל עוד זה נמצא בתרבות גם כן, אז אדוני, יש בעיה. יש בעיה. ניצב משנה בדימוס אפרים ארליך, בכיר במשטרה לשעבר, תודה רבה לך על השיחה הזאת. כל טוב לכם. כל טוב. טוב, אז כאמור, גם הלילה אירוע רצח, חשד לרצח נוסף בחברה הערבית, ג'יהאד חמוד בין ה-33 נורא למוות בדיר חנה. כ-100 נרצחים מתחילת השנה במגזר הערבי. אתמול הציג ראש הממשלה בנט את תוכנית החומש הממשלתית לטיפול בפשיעה במגזר. עלות הפרויקט כ-2.4 מיליארד שקלים. בממשלה מקווים לפרק את ארגוני הפשיעה במגזר ולהעלות את הביטחון של התושבים. איתנו פאדי אג'אווי, פרשן החברה הערבית, צהריים טובים. צהריים טובים. שמעת את השיחה הקודמת שניהלנו עכשיו עם אפרים ארליך? לא הספקתי את הכל, אבל שמעתי משפט אחד שאמר זה קשור לתרבות, משהו כזה. כן. כמה ששמעתי. כן. האמת היא שזה חוצפני ולא מקובל עליי. מסיבה אחת פשוטה, אתה לך רק מספר אחד שיוכיח שהוא מדבר שטויות. קודם כל, המספרים אומרים שבגדה המערבית ועזה, תחת שלטונו של מר אבו מאזן, אותו איש מושמץ, המספר הנרצחים ל-100 אלף זה פחות מאחד. וגם בחברה היהודית במדינה זה אותו מספר, תחשוב על זה. ורק בחברה הערבית בתוך מדינת ישראל המספר הוא 7.5 ל-100 אלף. אז איך יכולים להסביר את זה שזה קשור לתרבות? אני לא מבין. אוקיי, אז מה שבעצם המאמצים שמרכזת עכשיו הממשלה זה לנסות להוריד את רמת הפשיעה במגזר דרך פירוק ארגוני הפשע. לדעתך זה משהו שהוא ישים? אפשר לעשות את זה? בהחלט, אם המדינה ואם המשטרה מחליטים שכן רוצים לטפל בבעיה ויש להם כוונות אמיתיות וטובות, אפשר לעשות את זה. הרי מה הבעיה שלנו, אם אני אומר לך כחברה ערבית, הבעיה שלנו שאין לנו אמון וביטחון במשטרה ומוסדות הביטחוניים במדינה. כי הרי אתה שואל את עצמך שאלה, לפני שנות ה-2000 המוקדמות לא היה את הבעיה הזו, אז מה קרה בדיוק? השאלה שאני לא מצליח לדמיין שבחברה היהודית אם היה מגיעה התופעה הזו לממדים מפלצתיים כאלה והמדינה הייתה שותקת. זה מדהים אותי. עכשיו, לפחות עדיף מאוחר מאשר אף פעם. אז אני מקווה שיש כוונות טובות. איך אנחנו נדע שהכוונות באמת טובות אם נתחיל לראות תוצאות בשטח? הרי תמיד טוענים שהחברה הערבית לא משתפת פעולה עם המשטרה. ואני אמרתי תמיד יותר מפעם אחת שהבעיה האמיתית שהחברה הערבית אין לה אימון במשטרה. אם נתחיל לראות באמת תוצאות בשטח, אני מבטיח שהחברה הערבית תשתף פעולה בכל הכוח, כי הרי אף אחד לא רוצה לראות נרצחים ליד הבית שלו. פאדי, אתה ציינת לפני כן שהחברה, התרבות הערבית היא לא זה שעושה פה את הבעיה, כי עם ההתנהלות מול האימון, מול המשטרה. אני רוצה לשאול אותך, כחרדי ושייך למגזר חרדי, גם לנו יש אילו בעיות המשטרה, יש לנו הרבה ביקורת, אבל עדיין לא ראינו אחוזי פשיעה ברמות כאלה גבוהות. יכול להיות שבמגזר הערבי יש פשוט אצבע קלה יותר על ההדק? הנושא של רצח הוא נושא פשוט קל יותר?
אני אגיד לך, קודם כל, אני אף פעם לא אמרתי שאנחנו לא אשמים במצב. אף פעם לא אמרתי דבר כזה. בהחלט, אנחנו חלק מהבעיה, בהחלט זה אצלנו. אני אף פעם לא אמרתי את זה. אבל אני טוען שזה לא היה לפני 15 שנה, למשל. עכשיו, מה שאני כן מבקש, שהמדינה תיכנס ונראה את הריבונות שלה, בהחלט, ואף אחד, אתה לא תשמע מאף אזרח ערבי במדינה הזו, שהוא לא רוצה שהמדינה והמשטרה שיכנסו באים אימא שלהם של משפחות הפשע, ואנחנו רוצים כן להרגיש את הביטחון כמו כל אזרחי המדינה. אז מה שכן אני חושב, שהמדינה אכן לא נכנסת, שתיתן לנו קצת, אני אומר למשטרה, עכשיו פונה למשטרה ואומר להם, חבר'ה, תתחילו להראות לנו ניצנים של תוצאות, ואתה תראה באמת שיתוף פעולה אמיתי. הרי בסופו של דבר, מי שעושה את הבלגן והרוצחים, זה פחות מ-1%. אז מה שכן, אנחנו נואשים לפתרון, ואני מקווה שהממשלה, אגב, מבחינתנו זה לא עניין הממשלה הזו, הממשלה שתבוא אחרי, ממשלה ימנית, שמאלנית, תאמין לי, זה לא מעניין אותנו. מה שמעניין, רוצים לפתור את הבעיות. איך רואים את זה? רק אם אנחנו נתחיל לראות, למשל, שיותר מ-20% מהמקרים של הרצח נפטרים, לא מפוענחים בכלל, רק פחות מ-20%. כאשר אני רואה בחברה היהודית מפענחים יותר מ-80% מקרי הרצח, אז אני מתחיל להבין שכן המדינה מתחילה לטפל בעיה. אני מקווה, ואני אומר לך, אנחנו רוצים שהמשטרה תיכנס לכל כפר, לכל עיר, לפתור את הבעיות, ואנחנו מוכנים לשתף פעולה, אבל באמת, תנו לנו להאמין שהמדינה רוצה. אז פאדי, אתה אומר שאתה רואה נכונות של החברה הערבית, שבאמת אנשים שהכוחות משטרה ייכנסו פנימה לכפרים. הפעולות כאלה מן הסתם יכולות להידרדר לאירועים אלימים, ויכול להיות שגם יהיו, נקרא לזה, תקלות, או אירועים שבהם ייפגעו גם חפים מפשע. לדעתך, עדיין יהיה גיבוי מצד החברה הערבית, מצד האזרחים, ואולי גם מצד מפלגת רם, שאותה אתה מכיר מקרוב מהקואליציה, שגם יצטרכו להשמיע את הקול שלהם במקרים כאלה. קודם כל, השאלה הזו לא מקובל אותה, כי גם יכול להיות תקלות כאשר תכנס המשטרה לחברה היהודית בנתניה או בתל אביב, יכול לקרות תקלות, נכון? השאלה, כן, אבל פה אנחנו מדברים על מבצע רחב יותר, זה לא משהו שקורה ביום-יום בחברה היהודית. קודם כל, אנחנו לא רוצים שיהיה תקלות, זה דבר אחד. ודבר שני, אתה לא מצפה, לפני שאתה מתחיל את הפעולה, אתה כאילו שם את המכשולים ואתה אומר לי, וואלה, יכול להיות שיהיה בעיות. קודם כל, תתחיל לטפל בבעיה באמת, יכול להיות שיהיה תקלה. אני אומר לך, אם החברה הערבית תראה שיש תוצאות, גם אם תהיה תקלה, זה לא אומר שאנחנו נסלח. הכוונה שפשוט מאוד נראה כוונות אמיתיות של המשטרה, בוא נגיד, גם אם תהיה תקלות, יקבלו את זה, איך אומרים, יותר, אם אפשר להגיד. אבל זה קורה בכל מקום. אנחנו רוצים שלא לחפש אליבי למשטרה. וואלה, הם מחפשים, וואלה, אם תהיה בעיה. אני אומר לך, קודם כל, החברה הערבית, לא רק רעם, אגב, אני כן מוקרב לרעם, ואני כן רואה את הדרך של רעם, היא דרך לשלב את החברה הערבית במדינה, וזה דבר מאוד טוב, הדבר הטוב ביותר שקרה לחברה הערבית. אבל מצד שני, כולם, זה דבר שמשותף לכל המפלגות ולכל החברה הערבית, מצד שמאל עד קצה הימין, כולם רוצים פתרון של הבעיה. אנחנו, הנה, אני אומר לך, אנחנו את הידיים שלנו פתוחות, תבואו, תטפלו בבעיה, וננסה לפתור ביחד את כל הבעיות. פאדי, אבל אתה יודע, רק לפני יום-יומיים באחד העיתונים הגדולים, ראיתי כותרת 100 עדים, 0 עדויות. זו כותרת שמתייחסת להתנהלות של המשטרה בתוך המגזר הערבי, כאשר כבר סוף סוף יש מקרה שהתחילו לחקור, אתה טוען שלא חוקרים מספיק, ואז עוצרים את האנשים שיכולים לתת עדות, אבל 0 עדויות. מה המשמעות של זה? זה בדיוק התשובה, זה לאוזלת ידה של המשטרה, וזה דווקא תעודת עניות ואשמה למשטרה. אני אגיד לך למה. כי אני אגיד לך במקרה אישי, אני לא רוצה להיכנס לזה, אבל במקרה אישי. אדוני הנכבד, אם אתה היום אזרח ערבי, הולך ומדווח למשטרה על בן אדם שיש לו אמלח, או יש לו נשק, או שמישהו רצח, אני יכול להגיד לך קרוב לוודאי, ב-90% מהמקרים, אותם אנשים יבואו למחרת לראות לי בבית, כי בדרך כלל,
גורמים עבריינים מקושרים למשטרה, וזה דברים אמיתיים. רק אני להזכיר לך, לפני חודש ופחות מזה, אחד מהגורמים הבכירים במשטרה אמר לך, שהרבה מגורמי הפשיעה במדינה הם משטפים של השבת. והם חסינים. ואני אומר לך, יש לנו פחד, אנחנו אין לנו ביטחון. אתה מצפה ממני כאזרח ערבי נורמטיבי, שמעולם, אני אומר לך, אני לא מגזים, מעולם לא ראיתי נשק לידי. אתה מצפה ממני ללכת לדווח, כאשר אני יודע על מקרים שאנשים דיווחו ולמחרת באו וירו עליהם על הבית? אני שואל לך שאלה אמיתית. תגיד לי את זה, אני לא מצליח להבין. פאדי אג'אווי, פרשן החברה הערבית, הדברים שלך בהחלט ברורים, תודה רבה ששוחחת איתנו. שמחה. נצא עכשיו להפסקה פרסומות קצרצרה, תישארו איתנו, מיד חוזרים. חדשות ברשת, חזרנו, רוצים לדבר קצת על ענייני טכנולוגיה ורשתות חברתיות אחרי הסערות האחרונות שהרשת החברתית פייסבוק, שחברת פייסבוק נקלעה אליהם, גם הקריסה של שירותי החברה, פייסבוק, אינסטגרם, וואטסאפ, וגם העדויות שנשמעו בקונגרס האמריקני לגבי ההתנהלות של פייסבוק בהפצת פייק ניוז וכיצד הם אפשרו אותו. עכשיו החברה מתחילה לנקוט בשינויי מדיניות, ואיתנו בעניין הזה אסטרטגיה דיגיטל איתי צמיר. שלום איתי. שלום יונתן. טוב, אז מה קורה עכשיו? לא נראה יותר פייק ניוז או פוסטים שמעוררים רצון לריב אחד עם השני? אני מאמין שנראה גם מזה וגם מזה, אבל האמת שצריך, כל פעם שיוצאות ההודעות האלה, צריך להסתכל טוב טוב על הניסוחים ועל איך בדיוק הם מגדירים את מה שהם עושים. כי מה שבדרך כלל הם עושים, ובמקרה הזה זה גם פייסבוק וגם טיק טוק, זה שמשליחים לתוך הסל הזה של ההגנה על המשתמשים כל מיני החלטות, שחלק מהם אנחנו כמובן רוצים אותם יותר, וחלק אנחנו רוצים אותם קצת פחות. אני מסתכל רגע אחד על איך הם ניסחו את זה ונבין, ככה נסביר לצופים שלנו מה בדיוק עומד, למה התכוונו המשוררים, אוקיי? אז יש לנו ככה, יש לנו קודם כל, טיק טוק בעצם מדברת על זה שהיא מחקה 81.5 מיליון סרטונים ברבעון האחרון. זה נשמע מטורף, יונתן, נכון? כמות כאילו אדירה. לא, שזה כן. אגב, אי אפשר לצפות בכמות אגב. סרטונים כזאת, גם הייתי צופה בסרטונים מרגע שנולדתי ועד סוף חיי. בדיוק, והם גם מפרסמים שהכמות הזאת, הם כאילו אומרים לנו, אל תיבלו, זה רק אחוז מהסרטונים שעולים ברבעון. מה שמראה גם, דרך אגב, יונתן, שהם גם למדו דבר או שתיים על יחסי ציבור, כי הם מוצאים הודעה על עדכון מדיניות, ועל הדרך גם אומרים, תראו כמה סרטונים עולים לטיק טוק, שזה יפה, לא נזלזל בזה. אז בקיצור, הם מודיעים שהם, מה הם בעצם הורידים, מה הם הורידו? הם בעצם הורידו סרטונים שכוללים מימבוטה, בטיחות קטינים ופעילות בלתי חוקית, אוקיי? והם מגדירים את זה במסגרת אכיפת חוקי הקהילה ותנאי השימוש. זה טיק טוק. מה פייסבוק אומרים? פייסבוק אומרים הגברת אכיפה נגד אנשים בסיכון והסרת תכנים פוגעניים כלפי דמויות ציבוריות. עכשיו בואו נעשה סדר. מצד אחד טוב שיש הגנה, מצוין אפילו שיש הגנה. זה מגן על הילדים, זה מגן על החלשים. דרך אגב, הליגה למניעת השמצה פנתה לאחרונה לשתי הרשתות וביקשה שיקחו את המושכות לידיים, שילחמו בגילוי אנטישמיות. אז עד כאן זה כאילו נשמע לנו סופר בסדר וחשוב. מה הבעיה או איפה עובר הגבול? שלתוך ההגנה על מי שבאמת צריך להגן עליו, קטינים ואנשים שבאמת נמצאים בסיכון, פתאום הם השחילו את הדמויות הציבוריות, אוקיי? ותמיד יש איזשהו סעיף שאתה אומר לעצמך, רגע, רגע, למה? אסור לי, אם אני לא מסכים עם האיש ציבור הזה, אז מה מותר לי להגיד ומה אסור לי להגיד? איפה עובר הגבול? ובעיקר אני שואל את עצמי את השאלה, ואתה יודע, זה מתבקש אולי, עד כמה רחוק היום שבו ימחקו לנו פתאום איזו הודעה ששלחנו בקבוצת וואטסאפ של הגן? איפה עובר הגבול? אוקיי? אולי גם מיילים, שיצנזרו לנו גם מיילים. שאולי כתבנו איזה, שלחנו לחבר איזה מייל עם איזה בדיחה, ככה קצת קיצוני, ויצנזרו לנו אותו. אז אם אתה מנסה אולי לחפש איזשהו מוצא מהמצב הזה, אז אני יכול להציע איזשהו כיוון, או לפחות התחלה של כיוון. כן. זה בעצם, שימו בצד את החוקים של הפלטפורמה. בואו נסתכל על החוקים של המדינה. לכל מדינה יש חוק. הרשתות לא נמצאות מעל החוק, ואין שום סיבה שהם ייקחו את החוק לידיים. זאת אומרת, אם עולה תוכן לרשת החברתית,
שהוא לא חוקי, צריך להוריד אותו. אבל מבחינה טכנית, הרשתות החברתיות יכולות לעשות את זה? להתאים את עצמן לחוקים של כל מדינה ומדינה? תראה, קל זה לא. אתה צודק, קל זה לא. זה יצריך מהם הערכות, אבל בואו, אתה לא חסר להם משאבים בשביל להערך לעניין הזה ולהיות מסוגלים לעשות את זה ברמה מספיק. הם מוצאים המון כסף על דברים אחרים, על כלי פרסום ודברים כאלה. אז בואו, תשקיעו את האפורטס בדבר הזה, בניטור ובבקרה. אז לא לרחם על ההשקעה הכלכלית שתידרש. אל תרחם, אל תרחם. כמו שאמרנו, הלינק לתרומות, לפייסבוק, תכף יהיה פה למטה, אבל באמת להיצמד לחוקי המדינה, אוקיי? ואם לפרסם חוקים של כל פלטפורמה זה מצוין, שיהיו חוקים, אבל לא כל דבר שעובר או עובר על החוק של הפלטפורמה יורד. אפשר להזהיר, אפשר, אפילו אם בן אדם קיבל כרטיס צהוב, כרטיס אדום, אפשר להרחיק אותו מהרשת לכמה זמן, אבל לבוא ולמחוק עכשיו תוכן, כי פייסבוק החליטה שההתבטאות כלפי האיש ציבור היא קצת יותר מדי ממה שנראה לנכון, זה בעיניי too much, וזה לא הדבר היחיד הבעייתי, כמו שהזכרת בהקדמה, שקורה עם הרשתות האלה בזמן האחרון. כן, לא הדבר הבעייתי היחיד, למשל הקריסה שחוותה פייסבוק ויחד איתה אינסטגרם ווואטסאפ, היו גם מי שהרוויחו מכל הסיפור הזה, אולי תנסה לעשות לנו סדר עכשיו, כמה זמן עבר? שבוע מאז הנפילה? מי הפסיד? מי הרוויח מהסיפור? אז תראה, קודם כל, המפסידה הגדולה הזאת כמובן באופן מובהק וצפוי פייסבוק, פייסבוק פרסמה, מפרסמת בדוחות הכספיים שלה כמה כסף היא מרוויחה בשעה. אז מסתבר שפייסבוק מרוויחה 13 מיליון דולר בשעה. לא רע. אז אם הם בסך הכל היו מושפטים... טוב, זה לפני מיסים, כמה נשאר להם כבר אחרי זה איתה? כלום בכלום. אז באמת בנפילה הראשונה הם היו 6 שעות למטה, ובשנייה עוד שעתיים, זה 8 שעות, יוצא קצת יותר מ-100 מיליון דולר על ההפסד. אבל זה ממש, יונתן, זה קצה הקרחון, למה? קודם כל הירידה בערך המניה, הפגיעה במוניטין ובעיקר האמון, כי כשזה קרה פעם ראשונה אמרנו, אוקיי, יכול לקרות פעם בכמה שנים, אבל שאחרי כמה ימים זה קרה שוב, זה מכה מאוד מאוד קשה. צוקרברג, אגב, הפסיד 7 מיליארד דולר, וירד מהמקום החמישי למקום השביעי ברשימת המיליארדרים של העולם, שזה באמת מכה אנושה. אז אלה באמת המפסידים העיקריים, אבל היו עוד מפסידים שלא כולם מדברים עליהם, כמו תמיד. העסקים הקטנים שמוכרים, משתמשים בפלטפורמות של פייסבוק, של אינסטגרם, אפילו של וואטסאפ פור ביזנס בשביל למכור, הם הפסידו בשמונה שעות האלה לא מעט כסף, שזה דבר נוסף. יש את כל המשפיעני רשת, שבעצם לא יכלו להשפיע על הרשת במשך שמונה שעות, וזה כמובן שווה כסף גם להם, אבל היי, מצד שני יש גם מרוויחים גדולים, הפאונדר של טיק טוק, של טלגרם, צייץ שברוכים הבאים ל-70 מיליון פליטים, ככה הוא קרא לזה. 70 מיליון פליטים שקלטנו לזרועותינו במהלך הנפילות האלה של פייסבוק ושוט. כמובן שגם טיק טוק... טוב, מעניין אבל כמה באמת נשארו בטלגרם ולא חזרו מיד עם סוף התקלה בחזרה לוואטסאפ למשל. כן, אז איתי צמיר, אסטרטגיה דיגיטל, תודה רבה לך שהערת לנו קצת על המתרחש בפייסבוק וביתר הרשתות החברתיות בתקופה האחרונה. תודה. כן, אנחנו רוצים לעבור עכשיו לעניין הבא. כ-30 ישראלים, גם אנשים פרטיים וגם ארגונים, התמודדו על הפרס הבינלאומי אנחנו יחד, שמוענק מדי שנה, כדי להוקיר תרומה לפתרון סוגיות הומניטריות. ואיתנו בעניין הזה ליאורה ארנון, מנהלת היחידה לחדשנות במועצה הישראלית להתנדבות. אחר צהריים טובים. צהריים טובים. טוב, לי זה נשמע מספר די מרשים, 30 ישראלים שמועמדים לקבל את הפרס, אבל כמה מועמדים יש בכל העולם? עד כמה המספר הזה באמת מרשים? באמת שבכל העולם, למרות שהגישו מועמדות מ-60 מדינות שונות ברחבי העולם, יש בערך 400 מועמדים. כלומר, ישראל תופסת נתח לא קטן ביחס לזה שהיא אחת מתוך 60, יש הרבה מדינות שהגישו שלושה או ארבעה מועמדים, ואנחנו הצלחנו ללקט 30, וגם צריך לומר שגם זה היה מעט יחסית, בגלל שזה היה, נפל לנו על תקופת החגים. ההגשה הייתה בספטמבר, ממש ככה מיד אחרי סוכות. לתחושתי, אם זה היה יוצא במועד אחר, יכול להיות שהיינו אפילו מקבלים יותר.
מועמדים. אוקיי, אז כבר נשמע שבערך 8% מהמועמדים הם ישראל, פלוס מינוס, אבל יותר חשוב, אולי תנסי להסביר לנו מה המטרה של האירוע הזה. אוקיי, אז מדובר בפרס בינלאומי שהוא יוזמה של ארגון מממשלת רוסיה, ארגון סמך של ממשלת רוסיה, שבעצם עובד לפיתוח של מנהיגות נוער, יחד עם ארגון מקביל אליו שעוסק בנושא של קידום התנדבות ברוסיה, שהם חברו אל ארגון המתנדבים של האום ולארגון הגג של תחומי התנדבות שנקרא International Association of Volunteer Administration. זה בעצם 4 גופים שחברו יחד, כשהם, המטרה שלהם היא לקדם את הנושא של התנדבות ולעודד התנדבות וסולידריות חברתית. הם החליטו שהם מעוניינים לעשות הוקרה שהיא לא רק לתת איזושהי תעודה ולהגיד איזה יופי שאתם פועלים, אלא לצרף לצד ההוקרה הזאת גם איזשהו פרס כספי כאיזשהו תמריץ, והם בעצם מעוניינים דרך זה לייצר הרבה מאוד שיתופי פעולה בין גופים שמעודדים התנדבות ברחבי העולם. זה אומר שהם בעצם הזמינו הרבה מאוד גופים, כמו המועצה הישראלית להתנדבות, שהיא ארגון כן. הגג של ההתנדבות בישראל, לקחת חלק גם בתהליך השיפוט, גם בלעודד ארגונים מקומיים לגשת אל הפרס, כשבסוף המטרה היא שכמה שיותר אנשים ייקחו אחריות אזרחית, ייקחו אחריות חברתית, יהיו מעורבים בהתנדבות ויסייעו למי שזקוק לסיוע בשעת מצוקה. כשהשנה הם החליטו לשים פוקוס על הסיפור של ההתנדבות בתקופת הקורונה. אז באמת, כולנו עברנו תקופה, עדיין עוברים תקופה מאוד מורכבת. יש הבדל בהתמודדות השנה לקבלת הפרס מאשר, יש שוני ביחס לשנים קודמות? קודם כל זו השנה הראשונה שהפרס הזה מתקיים. כן, זה ממש פרס חדש. הכוונה היא שהשנה הוא ינתן באמת להתנדבות בתקופת קורונה, אבל בשנים הבאות בכל שנה יהיה איזשהו נושא שיבחר כנושא עיקרי, שהוא יהיה הנושא שעל פיו יוענק הפרס. אז קשה לי להגיד את ההשוואה, אני כן יכולה להגיד שההתנדבות השתנתה, זאת אומרת, אולי הפרס, אני עוד לא יכולה להגיד אם הוא השתנה, אבל ההתנדבות ללא ספק השתנתה, כי אנחנו יודעים שמצבי חירום, והקורונה במובנים רבים הייתה מצב חירום, בעצם מייצרת עלייה הרבה פעמים בשיעורי ההתנדבות, וגם סגנונות התנדבות חדשים ושונים ומעניינים. בחוויה שלנו, ההתמודדות של החברה הישראלית עם הקורונה לא הייתה אותו דבר, לולא ההתנדבות. יש משהו בהתנדבות, בהתגייסות של האזרחים. אפשר לראות את זה בארגונים ובאנשים הפרטיים שהציעו את עצמם כמועמדים לפרס, שעשו פשוט עבודה מדהימה ונפלאה לקידום הנושא של סיוע לקשישים והבאת מזון ותרופות לאנשים שהיו בבידוד ותמיכה נפשית לאנשים שחוו מצוקה נפשית בתקופת הקורונה, והסברה בכל הנושא של שמירה על הנחיות ועטיית מסכות וכל מה שקשור בזה. וכמובן ניגשו גם גופים שהם לאו דווקא גופי התנדבות קלאסיים, כמו למשל הפקולטה לרפואה בירושלים, שניגשה על זה שהם יצרו מעבדה שמבוססת על מתנדבים שעשו בדיקות קורונה. אני לא יודעת אם הרבה יודעים את זה, אבל הם אחד המועמדים לפרס למשל. זאת אומרת, היו פה הרבה מאוד ביטויים מאוד יפים של סולידריות חברתית, של עזרה הדדית. אנחנו רואים עכשיו סרטון של ארגון לתת, שהוא אחד המעורבים, הוא אחד המועמדים לפרס. הרבה מאוד שילובים. כן, אז כאמור, למעט ארגון לתת, עוד 29 אזרחים וארגונים ישראלים מתמודדים. ליאור ארנון, מנהלת היחידה לחדשנות במועצה הישראלית להתנדבות, הרבה בהצלחה לכם, לנו, לכל המתנדבים והמועמדים. תודה רבה, נקווה שיהיה לנו זוכה ישראלי בפרס. כן, נקווה לשמוע עדכון בעניין הזה. תודה רבה, ליאורה. בהחלט, תודה. טוב, לעניין הבא שלנו, מגזין התיירות הפופולרי קונדנס טראבלר מפרסם גם השנה את דירוג המדינות והערים הטובות בעולם. חדשות טובות, ישראל טיפסה השנה שני מקומות למקום ה-15 עם ציון 92. רק שתי נקודות פחות מהמקום הראשון שאותו תופסת פורטוגל. ואיתנו בעניין הזה גלעד ילון, וויינט חופש, אחר צהריים טובים. צהריים טובים. כן. צריך להיות מופתעים מהדירוג הזה, כי בשנה וחצי האחרונות ישראל הייתה די סגורה לתיירות בסופו של דבר.
נכון. אז בואו נסביר איך הדירוג הזה עובד, כי גם אני בהתחלה הייתי קצת מופתע, אבל ברגע שמבינים איך הסקר הזה עובד, יש בעצם 800 אלף גולשים מהעולם כולו שמצביעים, על סמך הביקורים האחרונים שהם עשו, מקומות שהם ירצו לבקר בהם ולחזור אליהם, וכך נוצר שבמצב שאפילו כשלא יכולנו לבקר כמעט לא תייר אחד בשנה האחרונה, כן, התיירות הבינלאומית הראתה רצון, בואו לא נשכח שיש לנו גם חברים חדשים מהאמירויות, מבחריין שרוצים להגיע, אני מאמין שגם זה בטח השפיע, וגרם לזה שהרבה אנשים בעצם מצביעים באופן אלקטרוני ברגליים ורוצים להגיע לבקר בארץ, גם יש פה עבודה יפה של שיווק, של להראות את המדינה ברחבי העולם, אנחנו יודעים שיש אנשים שעובדים קשה בשביל זה, וזה בעצם התוצאה, זה גם, אגב, לא צריך להפתיע הרבה אנשים, כי גם במגזין טיים אאוט העולמי, שמתחרים בו 58 מדינות שמתפרסם בהם המגזין, תל אביב זכתה במקום השני ברציפות, בתור העיר שהכי כיפית מבחינת האנשים שכבר ביקרו בה. ככה ש... דברות מבחינה הזו, גלעד. יש לנו חוות דעת מאוד טובה בעולם. אז זאת אומרת, מדובר פה באנשים שכבר היו בישראל, חוו פה חוויה חיובית, ובעצם נותנים איזשהו פידבק חיובי לביקור פה במדינת ישראל. האם אני הבנתי נכון את הדירוג הזה? או כאלו שהיו ורוצים לשוב, או כאלה שרוצים להגיע לפה בעתיד. זה לא 100% אנשים שהיו פה. כי כמובן שיש גם הרבה דברים לשפר. אז אני רוצה להאמין שזה מתחלק בצורה שווה. אנשים שהיו פה התרשמו, עברו חוויה כזו או אחרת, ואנשים שמהרבה הרבה מאוד היבטים כאלו ואחרים רוצים בכל זאת להגיע לפה כשיתאפשר להם. שגם תכף נדבר על זה שהרבה יותר קל להגיע לארץ משהיה בעבר, פתרלוגוסט. אגב, הבדיקה הזאת בודקת גם ברמה של תשתיות המדינה, התניידות בתוך המדינה, כל הדברים, מה בעצם כולל השאלון הזה? השאלון בעצם שואל מבחינת facilities, מבחינת החוויה, מבחינת השירות, ואתה יודע, כל הדברים שבעצם תייר לוקח, אני לא יודע מה בדיוק שאלו שם. גלעד, טוב, אז אתה יודע מה, זה מאוד מחמיא כל ההישגים, ההישג הזה גם שקפצנו, זה בעיקר אבל בשביל התיירים שיבואו לכאן, אבל אנחנו רוצים גם להספיק איתך בקצרה המלצות לתיירות עבורנו הישראלים לקראת הסתיו והחורף. מעולה, אז בשביל זה אני פה. ממה נתחיל, מתיירות פנים או טיסות זולות לאירופה? נסתבר קצת על טיסות, זו תקופה מאוד מאוד טובה לעלות על טיסה למערב אירופה. יחסית בזול, הסיבה שקודם כל אנחנו בחודש, חודש וחצי לפני הקריסמס, ולפני שמתחיל להיות קר מדי, ולפני שכולם מטיילים, אנחנו יכולים למצוא טיסה ב-20 אירו, כמובן שזה לפני מזוודה והושבה ומזון, לקרקוב, לנפולי, למלטה, לבודפס, וילנה, ברי באיטליה, בוקרס, פאפוס, פריסל, טיסות עד 30 אירו, לברלין, טורינו, בולוניה, פינה, היער השחור, ונציה, מילאנו, יוון שעוד עדיין לא כל כך קרים. כל אלה ב-20 אירו לפני מזוודה. 30. כמובן. מזוודה, בוא נגיד את האמת, הולך להכפיל את העלות של הטיסה, אבל פעם האחרונה שבדקתי 40-50 אירו לטיסה לבודפסט עם מזוודה, זה לא מחיר שהיינו מכירים בעבר. לפני שנתיים-שלוש היינו צריכים לחכות למחירות מיוחדות, או לטוס מאלת בשביל לקבל את המחירים האלה, והיום זה נגיש וזה קיים, וגם לא כל אחד צריך בסוף שבוע מזוודה גדולה, אפשר להסתדר חלקנו עם תיגב, ומי שיכול לעשות את זה באמת יטוס בגרושים. טוב, לגבי המלצות כאן בישראל, גלעד, נשמח להעלות אותך שוב בשבוע הבא, כי זמננו תם. גלעד ילון, וויינט חופש, תודה רבה לך. תודה לכם. טוב, מיד נעבור לאורח המפתיע כאן באולפן, אבל קודם כל אני רוצה שנראה את התמונות האלה שהגיעו הלילה מתל אביב, ממתחם שרונה, חובבי הטכנולוגיה בישראל כמובן מפתיעים בכל פעם מחדש. מאות ישראלים הגיעו לעמוד בתור בלילה לבן של רשת איי דיגיטל כדי לזכות באפשרות לרכוש את מכשיר האייפון 13 הנחשק, השקה של המכשיר הזה, המכשירים החדשים של האייפון בישראל, הביקוש כמובן גבר על ההיצע, אמיתי או לא, וזה הוביל להמוני צעירים לעמוד שעות ארוכות ארוכות בתור כדי לרכוש את המכשיר החדש, גם כאלה שבטח כבר יש להם אייפון 12, תמיד רוצים להתחדש. טוב, עכשיו גם לנו יש חשיפה באולפן, לא רק אייפון 13, המגיש של זמן כנסת היום, איתמר פליישמן. מה קורה, יונתן? מצוין. אתה גם עמדת בתור לרכוש מכשיר חדש? לא יודע אפילו לחנות, מה זה, זה עבודה זרה, זה חטא, אני באמת... חכו שבוע, שבועיים, חודש, הכל יהיה בסדר. אפשר גם להזמין באינטרנט, זה יגיע הביתה. כן, לא ברור לי הסיפור הזה.
איתמר. טוב, אני נהנת עם האייטם שלפניו עם החופש. כן? וואו. יכולת לפנטז כבר? כן. א', הוא דיבר על תל אביב. על הטיסה הזולה לקרקוב? כן. כן. חוזר לאדמה הארורה הזאת. הוא דיבר על תל אביב כעיר, ואין על תל אביב. אין על תל אביב. אחלה תל אביב. לדעתי העיר הכי טובה, לפחות שאני הייתי בה, לא הייתי בכזה בערב, אבל אין על תל אביב. שזה לא אמירה פופולרית כאן בירושלים, כן, אבל עדיין. כן, בסדר. כמו שמישהו שאני מכיר פעם אמר, שירושלים זה האישה החוקית, תל אביב זה מי שאתה נוסע כאן, האישה החוקית. כן. טוב, איתמר, מה היה לך בתוכנית היום? טוב, היה שבוע פוליטי מאוד מאוד סוער, הרבה מריבות בתוך הקואליציה, בתוך האופוזיציה, בין הקואליציה לאופוזיציה, חוק ההגירה, והילד שקד ששוב כואב לה בטן, ושנפגשת קצת עם חרדים, ונפתלי בנט שהופך את אנגלה מרקל למצפן, ואז היא נותנת כסף לפלסטינים. בקיצור, היה הרבה בלגן בכנסת השבוע, וגם מחוץ לכנסת, בעולם הפוליטי, ותהיה איתי מורן שמואלוף. ויהיה ממש, ממש נחמד. ואתם תסכמו את כל אירועי השבוע הזה בתוכנית זמן כנסת. סכם הכל בצורה מאוד מאוד קומפקטית של השעה. אני מאמין לך, מה זאת אומרת? כן? כן. סוף סוף. בטח. כל אחד צריך מבוגר אחד שיאמין בו. אתה עשית את השינוי בחיי, יונתן. תודה, איתמר, תודה. מרגש אותי לשמוע אותך אומר את זה. כן, זה האמת. איתמר פליישמן, מיד כאמור בזמן כנסת. יהודה איזיקוביץ', יועץ התקשורת, תודה רבה שבאת לכאן. תודה לכם. היה לי לעונג לארח אותך. אכן, אכן, גם לי. זהו, עד כאן תוכניתנו החדשות ברשת. כאמור, מיד אחרינו, זמן כנסת עם איתמר פליישמן. המשך צפייה, מענה.